יש, קודם כל שלום עליכם, ברוכים הבאים, כאילו אני אורח פה, אבל גם זכיתי לגור פה פעם, בכפר, לא בבניין הזה, בבניין של זלמן גופינגר, מעל רב מאיר פריימן, זכרונו לברכה. עזבנו פה בבית, לדעתי. גרנו פה 3 שנים אחרי החתונה, ועוד הייתי פה 3 שנתיים בחור בישיבה. 5 שנים זכיתי לגור בכפר חב"ד, ברוך השם. כן, כן, רב מאיר היה יהודי מיוחד. אתה מעדיף בלי המיקרופון? לא אכפת לי, אני יכול. לא, לא עובד. לא עובד. חלש מאוד. טוב, משהו. לא, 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 בלי, לא צריך להחזיק אותו אפילו. לא צריך להחזיק אותו. חבל המאמץ. אוקיי, תכף אני אתחיל גם להקליט. אם אפשר את הצלצולים, זה מאוד יעזור לי להתרכז, יש לי קצת הפרעות קשב וריכוז, כמו לכולם בדורנו. סתם כמה מילים לפני שנתחיל על הייחודיות של הספר הזה דרך מצווי סכו. קודם כל, רובו ככולו של הספר נכתב כשהרב צמח צדק עוד היה בחור צעיר או אברך צעיר. את רוב הספר הוא גמר לפני שהוא היה בן 17, רק בשביל הפרופורציות, מה שנקרא. זאת אומרת שזה ספר חסידות שנכתב כשהרב עוד לא היה רב, ועוד לא קיבל את את העניין הזה. אז זה לא ידוע. מה? אז זה היה הסיפור המפורסם. אמר שהחיינו, נכון, אז בואו נספר את הסיפור בקיצור נמרץ, אני חושב שכולם מכירים. הספר הזה התגלה לנו, לעם ישראל, לחסידים, בעצם בסוג של התערותא דלילא. הרי הרבי צמח צדק היה נשוי לרבנית חיה מושקה, שהייתה בת דודו, זאת אומרת שהיה להם סבא משותף, אדמור הזקן. ויום אחד הרבנית הייתה ביחידות אצל הרבי, הם התחתנו בגיל מאוד מאוד צעיר, והיא הייתה ביחידות אצל הסבא, והסבא שאל אותה אם יש לה בבית כתבים של בעלה. אז היא אמרה שהיא לא יודעת, תסתכל. ואז הוא אמר, אם תמצאי, אז תביאי לי, אני רוצה לראות אותם. טוב, מה שסבא אומר, סבא כזה, ודאי שצריך לעשות. אז היא חיפשה בבית ומצאה רימה של כתבי יד. כתבי יד. הביאה את זה לאדמור הזקן. האגדה מספרת שמה שהיה שם בכתבי יד האלה היה שורש מצוות התפילה, וכנראה עוד חלק, עוד כמה חלקים מהספר הזה. ו... אדמור הזקן עיין בזה, ואז הוא קרא לשניים מזקני החסידים, שזה קצת סגירת מעגל, שגם אמא של הרבי צמח צדק קרא לשניים מזקני החסידים כדי שיקיימו את הנדר שלה שהיא מוסרת את נפשה בשביל אבא שלה. והוא אמר להם שהוא ראה כתבים של הנכד שלו, והוא רוצה לברך על זה שהחיינו, והוא רוצה לברך שהחיינו בעדים כדי שיהיה לזה קיום. לא מכיר גדר הלכתי כזה, עדי קיום בברכת שהחיינו, יש את זה בעדות על קידושין, אבל בעדות, לא שמענו על זה. אבל אדמור זקן ידע בטח הרבה דברים שאנחנו לא יודעים, אז זה לא ראייה. וכיוון שהיו לזה עדים, אז היה לזה גם קול. וכיוון שהיה לזה גם קול, אז פתאום מצד שני ושלישי, פתאום הרבי צמח צדק שומע שכתבים שלו הגיעו לסבא שלו. זה שהוא אמר עליהם שהחיינו זה בטח שימח אותו, אבל זה שהגיעו לו כתבים שלא על דעתו, הגיעו הכתבים שלו לסבא שלו, זה לא מצא חן בעיניו. וכל כך לא מצא חן בעיניו שהיה בדעתו לתת גט לאשתו. זה הבת של אדמור הזקן, נכון? כן. בת דודו, הקדמנו. וכל כך זה היה חזק אצלו הרעיון הזה שהוא יצא מהבית. הוא לא יכול לגור איתה כשהוא יש לו סברה לגרש אותה.
וככה נמשך איזשהו זמן, ועד שאיכשהו זה התפרסם, הרבנית לא רצתה להגיד לאף אחד שום דבר, הוא לא אמר שום דבר לאף אחד. אבל היא הייתה מאוד עצובה ובוכה, ואיכשהו משהו, קיצור, אדמור הזקן קרא לו, לאדמור הצמח צדק, ואמר לו, שמעתי שאתה עסוק בדין תורה, כדאי לברר אותו בשניים, ושוחחו על העניין, ואדמור הזקן ביקש ממנו שימחל, ואמר שיפצה אותו. ומה היה הפיצוי? שהוא ילמד איתו חברותה, גם כתוב מה זה היה, נכון? וכמה שעות היה, זה, יש, זה, יש פרטים כתוב בתולדס, אני לא זוכר כבר. אבל יש פיצוי כזה שהאדמור הזה כן הבטיח שילמד איתו בחברותה כך וכך שעות, תקופה ארוכה, משהו מיוחד מאוד. אז זאת אומרת שבעצם כל הספר הזה הגיע אלינו במין צורה כזאת, היא לא חלקה נקרא לזה. בכלל חסידים יודעים שהרבה דורות לא למדו בספר הזה. כי מי שהכתבים האלה בעצם לא בדיוק הגיעו למדפיס שלהם, זה לא הודפס בצורה ישרה, בצורה חלקה. זה הודפס אז על ידי איזה סוג של תאוות בצע של איזה חסיד, והוא אפילו באמרצות שלו אסף עוד כמה מאמרים והוציא דרך מצוותיך חלק ב'. ראיתם פעם כספר כזה, דרך מצוותיך חלק ב'? זה ספר מוקרץ, כמו שקוראים לזה היום. זה לא קשור בכלל לדרך מצוותיך ולא קשור לשום דבר. הרבי מאיר על זה בעוד בחריפות, שזה מראה קצת על האמרצות של זה שהוציא את זה, אבל הרי אני ראיתי את הספר הזה. זה לא מעצמך צדק. יותר חזק, יותר טוב, אבל זה לא מעצמך צדק? לא, ברור שזה מאמרים של עצמך צדק, אבל מי המציא לזה את השם דרך מצוותיך ועוד חלק ב'? הדרושים האלה נמצאים. נמצאים באור התורה של הרב הצמח צדק, גם בעניינים וגם בזה, זה הכל נמצא. למשל, יש שם דרוש תער הסחירה, יש שם דרוש גימל שיטס, יש שם כמה דרושים חשובים. ובכלל, הספר הזה, דרך מצוותיך, היה סוג של מוקצה אצל חסידים. חסידים הרי מאוד רגישים לכל עניינים, כל עניין של פגם בעסקשרס. כיוון שזה הודפס על ידי איזשהו סוג של פגם בעסקשרס, חסידים במשך דורות לא למדו דרך מצוותיך. עד שזכינו שהרבי החזיר את זה חזרה לשולחן הלימוד של עם ישראל, של חסידים. אז באמת, במילא יש בדרך מצוותיך גם עניין של עסקשרס, כי זה ראו שהרבי כוח צריך להדפיס את העניין הזה, וגם שיש בתשובות של הרבי לאנשים שמתחילים ללמוד חסידות, ואין להם רקע בחסידות, יש להם רקע אולי בספרי מה שקוראים מחשבת ישראל, אולי קצת קבלה, אבל הרב מייעץ ללמוד בדרך מצוותיך, כי הוא כתוב בצורה שונה ממאמרי חסידות אחרים. ומי שקצת מכיר, מי שזכה ללמוד את זה בישיבה, או בכלל, אז יודע שהמאמרים פה, יש להם לרובם ככולם של המאמרים, יש להם סגנון אחיד. חוץ מזה שזה בנוי על הספר, לכלל אולי הקדמה, מה הרעיון של הספר הזה? אדמור הצמח צדק שמע הרבה מאמרים מהסבא שלו. והוא שמע מאמרים מהסבא שלו, והוא רצה לזכור אותם, אז הוא כתב אותם. לכתוב מאמר כמו שאתה שומע אותו, יש לזה שם בחסידות חב"ד, זה נקרא הנחה. לא כמו שעושים במקולת, הנחה. הנוכחים, מניחים את זה על הכתב, על הנייר. חסידים נהיה ביטוי הפוך, שכל העניין של העבודה של פי חסידס, זה לקחת פפירן חסידס, לקחת חסידות של נייר, ולהפוך אותה לחסידות בשר ודם. זה כל העניין. אבל השלב הראשון זה להניח את החסידות על הנייר, לכתוב את זה כמו ששמעת. כמו שכל מי ש יודע קצת ללמד ומלמד את הילדים שלו ובוחן ילדים, יודע שלפעמים הילד זוכר את המילים שהוא שמע מהמלמד, אבל הוא לא מבין מה המלמד אמר. אז מה עושים? אומרים לו, תגיד במילים שלך. אז הרב עצמך צדק החליט, בתור אדם צעיר מאוד, אני לא יודע באיזה גיל הוא היה סביר, אולי לפני החתונה, אחרי החתונה,
הוא החליט שהוא כותב את המאמרים של אדמור הזקן במילים שלו. במילים שלו, מה זאת אומרת במילים שלו? לא רק במילים שלו את אותו מיימר, אלא לוקח את העניינים האלה ומשתמש בהם לעניין, להבנה של עניינים אחרים, שזה שיא השיאים נקרא לזה של ההבנה. אז האדמור הזה כן אמר דרושים על הפרשס ועל תנך ועל כל מיני עניינים, ועל מאמרי חז"ל כמו שכל אחד מכיר. הרב עצמך צדק לקח את הרעיונות, את העניינים של חסידס, ובער באמצעותם את המצוות של התורה. כמו שיש ספר החינוך שמבאר את המצוות על פי הנגלה, ויש ראיה מאמנה, מכירים את המושג ראיה מאמנה בוודאי, כן? זה חלק מהזוהר. חלק מהזוהר, הזוהר הוא בעצם מטריה שכוללת כמה ספרים. אחד הספרים נקרא ראיה מאמנה, ומה התוכן שלו? אנחנו יודעים שרשב"י היה זוכה לגילוי אליהו כל יום בוודאי, ופעמים, פעמיים ביום. פעמיים ביום. הוא היה זוכה גם לגילוי של משה רבנו פעם בשבוע. משה רבנו היה בא לרשב"י פעם בשבוע ומלמד אותו את הפנימיות, את הסוד של המצוות שיש באותה פרשה. ורשב"י הכניס את, בסיום, או בחל, באמצע של כל פרשה בזוהר, פרשה שיש בה מצוות, כמו ספר החינוך שהולך לפי סדר המצוות של התורה, לפי סדר הפרשיות, ככה גם ראיה מאמנה הולך לפי סדר התורה, וכתוב שם הביאורים שרשב"י שמע ממשה רבנו על דרך הסוד, על המצוות שיש בפרשה. הרי בעצם הצדק לקח את זה שלב אחד נוסף, זאת אומרת הספר הזה בנוי, התחלנו קודם, הוא בנוי בזה שהוא קודם מצטט את מוני המצוות, אם זה החינוך או אחרים שמסדרים, מבארים את המצווה הזאת על פי נגלה. אחר כך הוא מביא מכתבי האריז"ל בדרך כלל ומהזוהר. הרבה פעמים שהוא מביא מכתבי האריז"ל, מפרי עץ חיים וכיוצא בזה, אז הוא מביא, כותב איזושהי מין כמו התנצלות כזאת, מי יכול להבין מה שכותב קודש הקודשים האריז"ל וכל מיני ביטויים כאלה. ואז הוא מתחיל לבאר את זה, את המצווה על פי חסידות. זה התוכן של, ככה בנוי רובו ככולו של הספר הזה. והספר הזה, כמו שהרבי אומר, זה ספר מאוד מאוד יסודי בחסידות חב"ד. המאמר הארוך והגדול שיש בו נקרא שורש מצוות התפילה, יש בו למתת פרקים. המאמר השני בחשיבותו, בכלל אפשר למנות כזה דבר סדר חשיבויות, זה המאמר הזה שלנו שנקרא אמנת אלוקות, שיש בו 12 פרקים. הוא עוסק בסוגיות היסודיות ביותר סביב עניין האמונה. אחד הרעיונות היסודיים שתכף יתגלו לנו, אנחנו צריכים לעשות פה איזשהו סוג של תאום ציפיות לגבי כמה בעומק רוצים ללמוד את זה או כמה בגרסה רוצים ללמוד את זה. הייתי עכשיו בניחום אבלים, ניחמתי את מיכאל דברוסקין, אז אמרתי לו שאני מתחיל לתת פה שיעור בהמון הסלוקוס, הוא אומר, בטח ייקח איזה שנה וחצי, שנתיים. אז לא, אני לא, זה לא המטרה שלי בשלב הזה. זאת אומרת, המטרה שלי בשלב הזה זה באמת שהלימוד יהיה מאוד אינטנסיבי, לבאר את הדברים העיקריים, היסודיים, לא להיכנס לפלפולים ולדרשות, זה לא שיעור ג' שבגדול, לא צריך לעשות פה זה. ובעיקר העיקריים של, לעניות דעתי, לא לומדים בשיעור. שיעור זה רק כדי לעורר את התיאבון ללמוד בבית. או עם החברותה. או להראות שזה אפשרי. אז אני אשתדל למצוא פה את כל הסוכריות, את כל הדברים הטובים, את כל הדברים המתוקים, ולא באמת, לא להיתקע, באמת אפשר ללמוד את זה בעריכות מאוד מאוד גדולה, חודשים רבים. בזמנו לימדתי את זה בישיבה בצפת, היה לי כיתה שם של הבעלי תשובה, לפני 40 שנה. אז למדנו את זה כל ערב, 5 ערבים בשבוע, במשך סדר חסידות שלם. הבחורים ידעו לשיר את זה בעל פה, את כל המיימר. ולמדנו את זה עדיין חודשים רבים מאוד, לא הרצנו.
אז זה לא הכיוון כרגע, לדעתי. אלא אם כן תגידו שזה מה שאתם רוצים, אני, אין לי בעיה, אני אשמח. לחיים, לחיים, שיהיה בהצלחה רבה בלימוד. הנה, אנחנו צוללים לעניינים. לחיים, יחיה אדוננו, מורנו, רבי, אדוננו, רבי, אדוננו, רבי. אז הוא מתחיל מהחינוך. מה? מי? אני לא אכפה אותו. כל התורה כולה יש. לחיים, לחיים ולברוכה, שפעולה נמשכת בעזרת השם, בטוח שזה עושה נחת גדולה. לחיים ולברוכה, כן. אז הוא הולך ככה. עונך יבאי לקחו אשר יצא שיחו מארץ מצרים מבייס אבודים, כן, מזהים את הפסוק, נכון? זה ההתחלה של עשר סדיברס. אומר זו מצווה ססה לידע ולהאמין שיש אלוקה. סוגריים, חינוך חופי, זאת אומרת מצווה חפי בסדר המצוות, על סדר התורה כפי שהובא בספר החינוך. הרמב״ם בספר המצווה, במצווה ססה סימן א', זאת אומרת המצוות עשה הראשונה, באר עניין מצווה זו בלושן זה. מצווה א', מצווה ראשונו, יציבו אשר ציוונו בהמון נעשו אלויקוס. והוא, מה ציוו אותנו שם? והוא שנאמין שיש שום סיב, אילו וסיבו, הוא פה יהיה לכל הנמצואים. והוא אומרוי, עונך יבא אלה ככו, עד כאן לשוינו. מה אומר לנו הרמב״ם, מה הוא מוסיף על, על החינוך? החינוך אומר בשתי מילים, לידע ולהאמין. שמה? שיש אלוקה. אנחנו בעזרת השם נקבל תובנות חדשות לגבי מה שכתוב כאן. כי אנחנו נוכיח בצורה מאוד מאוד ברורה שהמצווה ניתנה לאלה שכבר יודעים שיש אלוקה. ויותר מזה אנחנו נוכיח שלא צריך בכלל להאמין שיש אלוקה. כי אפשר לדעת שיש אלוקה. אבל אנחנו נחדד עוד. לכן כתוב לידע ולהאמין, אז זה בסדר, איכשהו זה מסתדר. אז אם לידע שיש אלוקה, אז מה זה להאמין? הוא משאיר את זה פתוח. לא, לא, לא ברור כל כך הלשון פה בחינוך. הרמב״ם קצת נכנס יותר לעומק, ומה הוא אומר? שציוונו באמנת האלוקות, והוא שנאמין שיש שם מילה וסיבה, פועל לכל הנמצאים. וזה מה שכתוב, עונך יבא אלוקיך. עכשיו, הרמב״ם היה רגיל לחטוף אש. הרמב״ם היה רגיל לחטוף אש, ועל המצווה הזאת שהוא כתב שיש מצווה כזאת באמונה, הוא חטף הרבה אש. ואנחנו נלווה את ה... קודם כל נראה את כל ההתקפות האלה. מתחיל מזה שהרמב״ן רומז שהוא מכיר אותם, הוא כותב כך, בואו נראה בפנים. והרמב״ן שם כתב בשם בהג, בעל הלכות גדולות, שלא מנעה בתרי"ג. בעל הלכות גדולות הוא גם כן אחד ממוני המצוות. יש מקצוע כזה. בתורה יש הרבה מקצועות, נכון? יש מקצוע של פסיקה של הלוכה למעשה, יש פסיקה בתוך פוסקי ההלכה, יש אחד שהוא פויסק באיסור ויתר, ויש אחד שהוא פויסק בדין מומנס. ויש אחד שפויסק בדיני נושים, בדיני טהרה, כל מיני סוגים, כל מיני מקצועות. מעבר לפסיקת הלכה, יש עוד כל מיני מקצועות בתורה. יש מקצוע כזה בתורה שנקרא מניין המצוות. מקצוע די, איך נגיד, ביזרי כזה, לא, לא הרבה עסקו בו, מעט מאוד עסקו בו. פגשנו עכשיו שלושה. ספר החינוך, רמב״ם ובאג. בודדים עסקו בזה. עכשיו, מה, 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 איפה האקשן במקצוע הזה שנקרא מניין המצוות? הסמיכה היא צרה מאוד. יש? תרי"ג מצוות. זהו. אז מה נכנס, מה לא נכנס? ויש על זה חרבות ופצצות אז הרמב"ן שם כתב בשם בהג שלא מנעה בתרי"ג. והנראה מדעתו של בהג, ככה מסכם לנו הרמב"ן את דעת הבהג,
הרמב"ן שם כתב בשם באג שלא מנהה בתרי"ג, ונראה מדעתו של באג שאין מניין תרי"ג מצוותיו, אלא גזירותיו יתעלה שגזר עלינו לעשות, או מנענו שלא לעשות. אנחנו נראה כמה הבנות באיך צריך לקרוא את הבאג הזה. זה חשוב, חשוב מאוד איך שלומד אותו הרמב"ן. הרמב"ן לומד שהבאג מגדיר מצווה כמשהו שצריך לעשות או אסור לעשות. ככה מגדיר, ככה מבין הרמב"ן שהבאג מגדיר מה זה נקרא מצווה. עשייה. או מניעת עשייה. עשה או לא תעשה. מה יש שקשור ללב? גם בלב יש עשייה. ואהבת את השם אלוקיך זה גם מצווה. הבאג לא חולק על זה שיש מצווה ואהבת. מה יש בין זה לבין הרמב"ן? לא הבנתי. לא, שנייה, אז אני אסביר. הבאג רוצה להגיד, בהבנה של הרמב"ן, הבאג רוצה להגיד שמצוות זה או עשה או לא תעשה. הוא שואל איזה עשה ולא תעשה יש באמונה. אמונה זה סוג של משהו שהוא הקדמה. מי שזוכר, כשהתחלנו רמב"ם לא מזמן, כבר קצת כן מזמן, אז יש בהתחלה את הכללים של הרמב"ם, והרמב"ם אומר לנו מה היו הקווים, מה הכללים שהנחו אותו במה להכניס ולא להכניס בספר המצוות. יש מצוות כלליות, יש מצוות כאלה שהם כל מיני, יש כל מיני הגדרות כאלה במצוות שאותם הרמב״ם לא מונה במצוות בסדר המצוות בכלל. אומר הבאג, האמונה זה היסוד של כל המצוות, איך אפשר לבנות את זה כאחת מהם? על האמונה שיש מי שאומר לך מה לעשות, על זה עומדות כל המצוות. אז איך אפשר להכניס את זה בתור אחת המצוות? צריכים להתרגל פה ללשון, לשון קצת כבדה ולא לא עכשווית, אבל תשימו לב, זה התוכן. אבל נקרא את זה עוד פעם. נראה מדעתו של בהג, כך כותב הרמב"ן, שאין מתניין מתרי"ג מצוותיו אלא גזרותיו יתעלה שגזר עלינו לעשות או מנענו שלא לעשות. אבל האמונה במציאותו יתעלה שהודיעה אותה אלינו באותות ובמופתים ובגילוי השכינה לעינינו, הוא העיקר והשורש שממנו נולדו המצוות, ובמילא לא ימנו בחשבונן. אז זה לא בתרי"ג? אז ככה הוא רוצה, הבאג רוצה להגיד שזה לא בתרי"ג, והרמב"ן אומר שהשיטה של באג נשמעת מאוד הגיונית, תכף נראה שהוא לא, הוא לא מקבל אותה, אבל את הסברה, הסברה היא הגיונית, וגם יש לזה ראייה מהמחילתא, ונשמח שם מהמחילתא כשם שקיבלתם מלכותי, קבלו גזרותיי, כן, כתוב שם במחילתא משל למלך שכבש מדינה, אמרו לו עבדיו גזור עליהם גזרות, אמר להם מוטב שיקבלו מלכותי תחילה ואחר כך יקבלו גזרותיי. זאת אומרת שעשו קבלת המלכות עניין בפני עצמו, וקבלת המצוות בעניין אחר. זה שני צווי דינים, כמו שאומרים, זה שני עניינים שונים. יש עניין של קבלת עול מלכות שמיים, זה התנאי הראשוני, ויש עניין של קבלת מצוות, זה מה שיוצא מקבלת עול מלכות שמיים, אבל אי אפשר למנות את זה כאחת מהמצוות. זה הטענה של באג. אז כל אחד מצווה בפני עצמה? סליחה? אז כל אחד מצווה בפני עצמה? מה זה כל אחד? מצוות המלכות. הוא לא מתייחס אל זה כאל מצוות בכלל. למה? הוא טוען שזה סוג של הקדמה, זה הניסיון הסמוקם הבסיסי לכל עניין של מצווה. לפני זה אין מצווה בכלל. קודם קבלת המלכות, אחר כך נדבר. מכל מקום, דעת הרמב"ן בעצמו היא כהרמב"ם, וכמו שסיים שום, זהו דעס בהג, ויש לו איפונים, יש לו איפונים הפירוש, הרמב"ן אוהב את ההיגיון, את הלוגיקה, את הסברה של הבהג, אבל עוד במצווס לא יסעשה אביירה מסחבר לי, ובהשגותיו ללא יסעשה כסימן א' כוסב לידיה כהרמב"ם. וזו לשונו שנצטווינו מצוו ראשינו בקבולס מלכוס שמיים, כלומר שנאמין שיש אלוהיקה פה יהיה לכל הנמצואס,
מויציון מעין מוכלות אלא יש שם אולו ואלא יש שיחפו יצבוי בכל זמן מן הזמנים והוא שאומר יסבורך ויסע לאונכי הווי אלקך אשר יצאסיך אומר את מצרים במסבודים שהיא מצוו בו אמונו כמי שגוסו ובארנו אנחנו איסו בריים מדבריהם זל וככה הוא מסכם את דבריו הוא אומר ציווה אותנו בזאת האמונה שיסוד התורה עד כאן לשונו לענייננו וכן כתוב ומפורש בראי המאמנה סיפרנו מה זה פרשה זבוהירו דף חופי עמוד א' וזו לשונו על פסוק וידעתם כי אני השם אלוקיכם כן זה לא על הפסוק אנוכי אז אומר שם הראי המאמנה פקוד דודו המצווה הזאת קדמו לכל פיקוד היא הראשונה הקודמת לכל המצוות למינדה דאית שליט העילה לדעת שיש שליט עליון דאי הוא ריבוינו אל מושהו, אדון העולם, ובורו על מן כולו, וברא את העולמות כולם, שמיה וערה וכל חיליון, את השמיים וארץ וכל צבאם, ודו אי הוא בכלולו. זה מצווה כללית, שהיא מעין וסוג של, תקראו לזה, הקדמה לכל המצוות. כיוון דיודו פקודו דו באוירך כלל, כיוון שיודעים ומקיימים את המצווה הזאת, שהיא מצווה שהיא באופן כללי, אז עכשיו כדי נוי לפלון באורח פרט, אז הוא לימד אותם באורח פרט, שמה כי השם הוא אלוקים דה באורח פרט, זו באורח פרט, כמה רזין וסיסרי נסבי, עד כאן לשונו לענייננו, מבואר מדבריו, הרבי מסכם בקיצור את דברי הראי המאמנה, שפקוד הקדמה באורח כלל, מצווה הראשונה בדרך כלל, היא מצוות אחדות השם, סליחה? סליחה, אתה צודק, ניללתי שורה. מבואר מדבריו שפקוד הקדמו בעיר הכלל עם מצווה זו דאמון עשה אלוקוס שמנועו הרמב״ם מפוסוק אונכי. אחר כך משה קוסו באורח פרט עם מצווה סאחדוס השם שמנועו הרמב״ם שם סימן בייס מפוסוק שמה ישראל הווה אלקנו הווה יאכול. וכן כתב החינוך במצווה תף י"ז. וכן הוא לידע בהקדמת זוהר בראשית. דף י"ב עמוד א', פקוד התליטה ופקוד הרביעה, המצווה השלישית, המצווה הרביעית, שהם בייס מצווה סיילו דאמון עשה אלוקוס, והייחוד יהוא ינשום, יופי. עכשיו, זה היה הפתיחה וההקדמה, ועכשיו אנחנו, הרב צמח צדק לוקח אותנו לסוג של התבוננות קצת יותר פנימית, בניגלה עצמו, בניגלה, להבין את העניין הזה של הקושייה של הבאג, ותכף נפגוש עוד אחד שמקשה הרב חסדאי קרשקש כמו שמבטאים את השם שלו אלה שיודעים הרב חסדאי יש לו פירוש על הספר יצירה הוא היה אדם מפורסם וחשוב עסק הרבה בחקירה אז נכנס הרב פה לעניין ואומר ככה והנה באמס צורך אתה יכול לסכם את הסעיף הסיכום הפשוט הוא ככה הרב הביא את דעת מוני המצוות בניגלה, החינוך והרמב״ם והרמב״ן שמסכים עם זה, שיש מצווה לידע ולהאמין. הרמב״ם כולל את זה ביחד, משום מה. ושיש על זה מחלוקת של הבאג וסיעתו, תכף נכיר את סיעתו של הבאג, שחולקים על זה. והם אומרים איך אפשר למנות את האמונה כמצווה זה הרי תנאי בסיסי לפני כל המצוות תכף נראה את זה בצורה הרבה יותר חדה יש עוד שחולקים מטעמים נוספים אולי אתם מכירים יש למרות שפה מי שלמד האמון הסלוקוס חד אצלו וברור אצלו שיש שאמונה זה מצוות עשה מדאורייתא והראשונה וזה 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 ויש מקומות בחסידות שלומדים לפי שיטה אחרת, שאי אפשר למנות את האמונה כמצווה. מטעם מאוד פשוט, שישראל מאמין בני, לא מהטעמים של הבאג, כי את הטעמים של הבאג הרב תכף יביא לנו את הברבנל, שהוא היה הלוחם להצדקת הרמב״ם, הלוחם הראשי להצדקת כל המקשנים עליו, להצדקת הרמב״ם נגד כל אלה שקמו עליו, בעניינים הפילוסופיים לפחות, הברבנל, למרות שהיה
עסוק בעוד הרבה עניינים אחרים, אתם יודעים, היה גם ביזנסמן גדול, ועסק בלהציל את עם ישראל מהאינקוויזיציה, ולעשות קשרים עם האימפריה הטורקית, והיה המושל של טבריה, והיה כל מיני דברים, היה איש מאוד חשוב, הוא והדודה שלו, דונה גרציה, היו אנשים מאוד מאוד חשובים, ועשירים גדולים, ועסקנים גדולים, וסוחרים, אבל הוא היה תלמיד חכם עצום, הוא הוציא ספר במיוחד על הסוגיות האלה של האמונה, זה נקרא ראש אמנה, תכף הרבה הולך לצטט משם, והוא מעמיד את דעת הרמב״ם בצורה חדה וברורה, שממש עושה כאילו, ממש עושה אבק והאפר מכל הקמים עליו. אז זה היה בעצם הסיכום של הפרק הראשון, שהרבה לחיזוק העניין הביא גם את דעת הזוהר, הראי"ה מהמנה ובמקום אחר עוד, שמסכימים על השיטה הזאת שהאמונה היא מצוות עשה. פותח הרבי מחדש את העניין ואומר, והנה באמס צורך לאובן קושי הסבאג, שהאמונה במציאות סעיסה לשהוא העיקר והשוירש, איך אימונו בחשבון הציוויים? איך אפשר למנות את מה שעליו עומדות כל המצוות יחד עם כל המצוות? וכן, כשהרב חסדאי בספר אור השם, הביאו הרב יצחק אברבנאל בספר ראש אמנה פרק ד', עכשיו הוא מצטט את הלשון של הרב חסדאי בצורה מאוד גסה ובוטה, כמו שהרבה הרשו לעצמם לכתוב על הרמב״ם בצורה כזאת. וזו לשונו, שטעה טעות גמורה משמנה אנוכי הוויה אלוקיך מצווה. לפי שהמצווה היא מן המצטרף, ולא תצויר בזולת אלוקה מצווה ידוע. סלחו לו על הלשון החקירתית, אבל זה בעצם, זה פשוט להבין, נכון? מצווה זה אחרי שיש מצווה. מצווה מצטרפת למצווה. כמו שבחסידות הרבה פעמים כתוב, המצווה היא מה שמתווך בין המצווה למצווה, שבעצם בלי זה לא היה שום קשר ביניהם. לכן אברהם לא מל את עצמו עד שנצטווה, כי איך נברא יכול לקשור את עצמו עם הקדוש ברוך הוא. לכן גדול המצווה ועושה ממי שאינו מצווה ועושה. כי אם מצווה זה מלשון צוותא, איך הנברא המוגבל יכול להדביק את עצמו לבורא האינסופי. לא שייך. צריך שהוא יפתח לך, ואז מי שעושה משהו שהוא לא יצטווה, הוא נקרא אדיוט. ברוך השם, אנחנו יושבים בסוכה בגשם, הכל בסדר. זה אחד התועלות הגדולות של זה שניתנה לנו תורת החסידות. אבל בגדול יש כזה עניין שמצווה זה מה שמצווים עליך. ולזה, כותב הרב חסדאי, כמו שאתם מכירים ברמב״ם, בהלכות בדיני נזיקין, כתוב שם שיש, כתוב מה הכנס שנותנים סתירה, ומה הכנס שנותנים סתירה הפוכה, זה כנס כפול. ואם נותנים ככה וככה, זה בכלל, זה הרמב״ם קורא לא כותב, כאילו, אבל זה ככה הולך פה הרב חסדאי, הולך במהלך כפול ו... לסתור ולפרוח את כמה שהוא רק יכול למתאמץ. הוא אומר, בהתחלה הוא אומר, לא תצויר בזולת אלוקה מצווה ידוע. ולזאת, הנה כאילו גוזר את הקופון על עצמו, על התנאי, על הכלל שהוא אמר, כאשר נניח אמונת מציאות הכל מצווה, זאת אומרת, אם נגדיר שהאמונה זה מצווה, אז כבר יש אמונת מציאות הכל קודמת לאמונת מציאות הכל, כי מי ציווה אותה בפעם הראשונה? הוא מנסה לעשות צחוק. וכל זה בתכלית הביטול והגנות. אמנם החכם הגדול השלם בדעותיו הרב יצחק אברבנאל החזיק דעת הרמב״ם, בפרט כי כן הוא דעת הראי"ה מהמנה משה אמת ותורתו אמת, ולזאת תרץ שם בפרק זין, הוא באר שם דברי הרמב״ם. עכשיו בואו ננסה רגע, נעשה קצת שנייה סיור מוחות, אל תסתכלו בספר, תחשבו רגע. אנחנו הרי רוצים להאמין, ללכת בדברי הרמב״ם, נכון? האברבנאל וכל שכן הכרוז שלו, הדובר הרעשן שלו, הרב חסדאי, מה הם באים להגיד? איך אפשר להגיד שיש מצווה להכיר את הבורא כשזה כאילו מותנה בלהכיר את הבורא קודם? הטענה הזאת לא מחזיקה מים. בינינו הטענה הזאת נראית
אפילו הרמב"ן כתב ויש לו פנים. אבל אנחנו באמת אחרי שנבין, נראה מה שאומר הברבנר, לא מחזיק מים. ברוח מצויה הוא לא מחזיק. תנו לי איזה סברה. רגע, הרב חסדאי הוא בעצם חולק על הבנק? לא, הוא הולך, הוא מסכים במסקנה שאי אפשר למנות את האמונה כמצווה. אז הוא לא אמר. אבל הוא חולק על הרמב״ם. כן, אמרת שהוא הדובר של הבעל. לא, כאילו דובר של הבעל. אבל הבעל אמר בעדינות, בצורה תורנית. והוא מנפח את זה ומפציץ. הברבנל אמרת שהוא אמר. הברבנל עם הרמב״ם לאורך כל הדרך. נותנו לי איזה סברה חזקה, ככה, משהו. אתם עייפים. אתה אומר שזה דרגות. זה תמיד בריחה. תירוצים מהסוג הזה הם תמיד בריחה. הרבי אומר... יש לך לק. הרבי אומר שזה של לידה שיש לו מצוי אפשר להוציא כל נמצא. הוא אומר שזה מה שכתוב בשערים באמונה. שהמצוי נמצא... יש פה מצווה... הוא מהווה אותם. סליחה שאני שואל את השם, אני כבר לא זוכר את כל השם. איך? חלק. הרב חלק שליטה. נפגשנו אצל דורון שם. זה אני יודעת רק אייל. לא, לא. היית פעם אבל שם. אה? התוועדנו פעם ביחד. או. תחילה שלא... אוקיי, הלכת. מודה ועוזב ירוחם. אני רוצה להגיד שהתירוץ הזה מתרץ הרבה דברים. אבל הוא בעצם הקושייה יותר יפה. חבל לקלקל קושייה יפה עם תירוץ כזה. יש תירוץ הרבה הרבה יותר חזק ששומט את הקרקע מתחת כל הקושיות האלה. עוד קצת. עוד קצת. הכי הגיוני? הכי הגיוני שיכול להיות. לא בקבלה. אתה מגיע לזה מצד ההיגיון שלך? כן, ברור, ברור. את השאלות ראינו, אלה שמקשים על הרמב״ם. לא, מה השאלה שלך? רואה את זה כמו קנאות. אני רוצה להגיד... אני רוצה להגיד... מה הסברה של הבעל? שאלה שיקשו על הרמב״ם התלהבו מהקושייה של עצמם, ולא שמו לב לנקודה מאוד יסודית, שהנקודה הזאת מפילה את הקושיות שלהם ועושה אותם כאף אחד רבה. הנה, שיכול להיות אחד שהוא לומד תורה ולא מחזיק מי לומד התורה, מי נותן התורה. מה הקשר? מה הקשר? אין כמונה. לא, לא, לא. זה לא השאלה שלהם. הם שאלו, בואו נחזור על השאלה, על הקושייה של הבעל. איך אפשר להגיד שההיכרות עם הבורא היא מצווה... בעצם הם אומרים, מי ציווה את המצווה הזאת? נכון? יופי. אז עכשיו אני רוצה להראות לכם שהקושייה הזאת לא מחזיקה מים. כלום, אוויר. של הרב חסדאי. של הבאג ושל הרב חסדאי ושל כל מי שהלך בדרך הזאת. בואו לא נתעלם מההקשר. קונטקסט בלעז. באיזה הקשר נאמרה המצווה אנוכי אבה אלוקיך? למי היא נאמרה? לאיזה עדת עובדי אלילים? לאנשים חסרי אמונה שהצבאו מרוסיה הקומוניסטית? אגנוסטיקנים? מטריאליסטים? אפיקורסים? כל השמות והכינויים, כל שום וכינוי דהיטלו? למי שראה את הקדוש ברוך הוא כבר. הם ראו את הקדוש ברוך הוא במצרים, הם ראו את הקדוש ברוך הוא בקריעת ים סוף, הם ראו את הניסים במדבר עד שהם הגיעו להר סיני. לפני שהם באים להר סיני הם אומרים, כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. מה זה הציווי הזה? כי ככה, אם ככה... זה קושייה חדשה, זה קושייה חדשה, אבל זה לא הקושייה שלו. תכף נבין מה הציווי פה. זו שאלה טובה מאוד, מה הציווי? זה בדיוק מה שבא הברבנל להסביר, ואנחנו תכף נראה שהרב צמח צדק לוקח את הגנג, את המהלך שלה, של הברבנל, ולא נתקע איתו. ממשיך איתו עוד צעד אחד גדול מאוד קדימה. המהלך של הברבנל זה להסביר, שימו לב באיזה הקשר הביא את זה הרמב״ם והחינוך,
את המצווה להאמין, זה הדיבור הראשון בעשרת הדיברות. זה נאמר לאנשים שראו אלוקות בעיניים ואמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. אז אין את השאלה של באג, יש שאלה חדשה. יש עוד שאלה חדשה. שאלה חדשה. מה זאת אומרת כשאתה כבר מודע למציאות הבורא? מה זאת אומרת להאמין? מסתכל בפנים. ולזאת ארץ שם פרק זין ובאר שם דברי הרמב״ם, שאין כוונתו כפי שהבין בו הרב חסדאי בפירוש מצווה זו, שהיא אמונת מציאות הכל, רוצה לומר שהוא נמצא בלבד. זאת אומרת, מה ההפך של נמצא לא נמצא? כן? אתה מכיר את זה? מי שנמצא יצביע, מי שלא נמצא. אמונת מציאות הכל שהוא נמצא, אשר סותרו הוא הנהדר חס ושלום. אבל עם העיון הטוב והישר, כותב אברבנאל, היה איש חכם. אבל עם העיון הטוב והישר, יראה שאינו כן. לא זו הייתה כוונת הרמב״ם כשהוא אמר שיש מצווה להאמין. אבל כוונת הרב הגדול בכל דבריו הוא, שהעיקר הראשון והמצווה הראשונה הוא, שנאמין שהאלוקה ברוך הוא שכבר ידענו שהוא נמצא. מציאותו הוא היותר ראשון ויותר שלם אשר בכל המציאות, שמציאותו אינו אפשר מצד עצמו כיתר הנמצאים, אבל במובן של אלא הוא מחויב המציאות מצד עצמו. הוא כבר התבהר, זה כבר הברבנל סומך שם על מה שהוא כתב קודם, שהמחויב הוא כי הוא אינו צריך במציאותו לזולתו, וכל מה שזולתו צריך במציאותו אליו, לפי שהוא נותן המציאות וקיום לכל הנמצאים חולו יעוין שם. והרבא עוזר לנו ומסכם לנו את דברי האברבנל. המילים שעכשיו, המילים והעולה מדבריו, זה הרבא עצמך צדק כותב. והעולה מדבריו שציווי האמנה אינה על מציאות הכל, כי הזה לא נצרח לציווי, כי כבר ידענו שהוא נמצא כמו שהתבהר. רק הציווי הוא האמנה שמציאותו הוא היותר שלם חולו. עד כאן תוכן דברי האברבנל, משך את השטיח מתחת לאלה, מתחת לרגליהם של אלה שמקשים על הרמב״ם. מה יוסי? אם זה בעניין שאל אותי, אני פה חם על זה. אתה שואל מתי זה נגמר? התירוץ של האברבנל הוא אף לבפלא. מה הפירוש אף לבפלא? קודם כל, הוא שולל מעיקרה, שומט את הקרקע מתחת למקשנים, ובעצמו בונה בניין חדש. מה באמת אם ככה שיש פה כאלה שכבר מאמינים ואמרו נייסה בנשמע, מה הם צריכים עכשיו מצווה להאמין? הוא הסביר מאוד יפה. פשוט, מסודר, שכלי, הגיוני, הכל טוב. הרבי עצמך צדק לוקח, כמו שאמרנו, לוקח את המהלך שלו, אבל לא נשאר עם המהלך הזה. כי הוא רוצה להסביר יותר לעומק גם על פי פנימיות התורה. נראה מה הוא כותב. אמנם, מה שבאר החכם הנזכר, עניין שלימות מציאותו, שהוא מחויב המציאות, בזה צריך להאמין על פי האברבנל. הנה על פי דרך הקבלה ובעניין אחר, כמו שהתבהר לפנינו אם ירצה השם. מדוע? כי גם על היותו מחויב המציאות איננו צריכים לאמונה, כי הוא נכלל בכלל הידיעה שכבר ידענו זה שיש בורא המחיה העולם, וממילא שהוא מחויב המציאות, כמו שבאר בעצמו עניין מחויב המציאות שהוא זה. מה העניינו של מחויב המציאות? זה שהוא הבורא. אנו, זה כבר היה בתוך העניין, זה כבר אמרנו בסברה הפשוטה. אז למה צריך, אחרי שכבר, אם אני מבין שהוא הבורא, במילא זה כבר כולל שיש בו את כל המעלות. אז מככה במה צריך להאמין? זה כבר שכל גם כן. נגיד את זה במילים
עכשוויות. הרב בעצם הצדק הולך להגיד לנו פה בעצם רעיון מאוד פשוט. האמונה מתחילה איפה שהשכל נגמר. כל מה שאפשר להבין על פי שכל, זה שכל. איפה שהשכל כבר לא יכול להבין, שם נכנסת לפיקוד האמונה. במילא זה גם אומר שיש הבדל בין אחד לשני. כי יש אחד שהוא משכיל יותר ויש אחד שהוא משכיל פחות. ואצל כל אחד באופן, עכשיו יש לנו עוד נפקא מינה פה, שזה הרבה יגלה לנו את זה רק בהמשך, אבל צריכים ללכת עם משהו הביתה. העומק של העניין, איך עכשיו, בוא נשאל שאלה חדשה. בסדר, הסכמנו שזה מצווה. איך מקיימים את המצווה הזאת? איך מקיימים מצוות תפילין? אני יודע. איך מקיימים מצוות צדקה? אני יודע. יוסי, היה צריך להיות פה איזה כוס, איזה קערה באמצע השולחן. איך מקיימים מצוות צדקה? שמים בעקוב, בפושקה, מה השאלה? יש הרבה מצוות ויש ספר שלם. מכירים אותו? איך זה נקרא? שולחן ערוך. חברים, את כל הצלצולים זה קצת מפריע לי. סליחה, הרבה. אפשר להעביר למצב של רטט, לא זיה, אבל רטט. יש לנו ספר שנקרא שולחן ערוך, שמלמד אותנו איך לקיים את המצוות של התורה. קצת בעיה שבשולחן ערוך לא כל כך מובן לגבי המצוות הרוחניות, המצוות שנקראות חובות הלבבות. מצוות שמקיימים אותם בלב, מצוות שמקיימים אותם בשכל, לא כתוב שם כל כך, קצת. מצוות עשה, ספר החינוך מנסח, סתם דבר מעניין, בפרט שאני צריך לצעוק ברמקול כי יש זרסנושים. הרבי כותב מה הראיה שנשים גם חייבות ללמוד חסידות. הרב אומר, כיוון שנשים גם כן חייבות באותן שש מצוות שניסח הספר החינוך, אני לא אשאל אם אתם יודעים, כי אז חס שלום יצא שאולי מישהו לא קיים את המצוות האלה בכמה דקות האחרונות. אבל אני אגיד ככה שיהיה ביתרות הדלטטה. שש מצוות מידיות, ארבע מצוות תעשה, שתי מצוות לא תעשה. זה הולך שתי מצוות עשה, מצוות לא תעשה. שתי מצוות עשה, מצוות לא תעשה. יש סדר בלוח המצוות. שתי המצוות עשה הראשונות זה אמונה וייחוד. אחדות השם, אמונה בהשם וייחוד השם. המצוות לא תעשה, אמרנו שהשלישית היא תמיד לא תעשה. השלישית היא איסור עבודה זרה. אחר כך יש עוד שתי מצוות עשה. ואהבת את השם אלוקיך, את השם אלוקיך תירא. ואז יש מצוות לא תעשה שלישית, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. שש מצוות שכל יהודי ויהודייה חייב לקיים כל רגע של החיים שלו. והרב אומר, לקיים את המצוות האלה יכול רק מי שלומד חסידות. מה עשו עד שהתגלתה תורת החסידות? לא יודע, אנוס רחמונה פטרי. או שאפשר היה לגלות את זה מתוך, לא יודע, לא יודע, אין לי תירוץ. אין לי תירוץ. זה כמו כל הדברים שתלמיד ותיק עתיד לחדש. מה עשו עם זה עד שהוא חידש את זה? הרי זה כבר ניתן למשה בסיני. אגב, מצוות קרישמה בעצמה ניתנה לבני ישראל רק בשנה ה-40 לצאתם ממצרים. ממתן תורה, 40 שנה, קיימו מצוות ששמעו במתן תורה ולא אמרו קרישמה פעמיים ביום. קצת קושייה על זה, נכון? כי יעקב, כשהוא פוגש את האחים, הוא אמר שמה ישראל, והם אמרו ברוך שם, שם שם בין, אבל לא בתור מצווה. אדמור הזקן אומר מפורש בתניה. כמה תפילין היה בשנה הראשונה? כמה תפילין? כן. לא בשנת
ניתן בשנה הראשונה. יופי, וקרישמה? קרישמה רק בשנה ה-40. היה שתי בתים ריקים. מאיפה אנחנו יודעים את... לא, הפרשיות היו אולי. ברית מילה? ברית מילה במצרים עשו. לא מעלו מסיבות צדדיות. מסיבות צדדיות. ואז יהושע אומר, היום גלותי חרפת מצרים מעליכם. וגבעת ההרעלות. למה לא... מאיפה אנחנו יודעים דרך אגב שזה רק בשנת ה-40? אדמור הזקן מגלה לנו את זה. חוץ מזה, זה כתוב בתורה בפרשת ויתחנן. סופר קפה. ראינו פה את הציטוט. אבל אדמור הזקן אומר את זה מפורש בתניה. בפרק כ"ה בתניה, שמה? שזה הטעם שמשה רבנו לא אמר לנו את המצווה הזאת עד לפני שהלכנו להיכנס לארץ ישראל. ויש לזה טעם ארוך מאוד, מעניין, זה מתחיל כבר מפרק י' שם, אריכות שלמה, אבל פעם, תועד על זה פעם, זה נושא מעניין. לענייננו, הרב אומר שנשים חייבות בלימוד החסידות... זה שאין להם ראייה באלוקות לדור שיצורים מצרים, אין להם ראייה באלוקות. ממילא הם לא הצטבו על מסוץ נפש, זה היה כבר פשוט. אז זה לא התירוץ של התניא. בתניה הוא אומר... לא, תניה לא, תניה זה משהו אחר. הוא אומר, תניה צריך מסירות נפש בשביל לקיים מצווה. ועיקר החיוב במצווה זה כשבכניסה לארץ. לא, אבל בעל התניה, השאלה של בעל התניה היא שאלה אחרת. השאלה של בעל התניה... למה הוא לא אמר להם את זה? לא, למה הוא לא אמר להם את זה קודם? לא למה הוא לא אמר את שמע ישראל קודם? למה הוא לא אמר להם את זה אחר כך בגלות? כשהיו צרות... אז הוא יצר לבד אותם שמה ישראל. אז משה רבנו כבר לא היה איתם. לא בסדר, אבל... זאת אומרת, זה תלמיד בוסיק. אבל גם אחרי רבנו גרשם לא אמר משה רבנו. אני לא בטוח שזו השאלה של אדמור הזקן. לא, הוא אומר, לדור שייחסו לארץ, אני אבטיח לכם, פרדכי ומורה אחרי מתארץ. אז לא צריך מסירות נפש, אז זו השאלה. אז אדמור הזקן מוכיח... אז למה? אז זה היה צריך את המצווה הזאת. הרב אייל, תעיין בפרקים שלפני פרק כ"ה, אתה תראה שהטעם ברור. שאדמור הזקן מוכיח שכדי לקיים, אני לא צריך, כדי לקיים מצוות צריך מסירות נפש. וכיוון שעיקר החיוב במצוות זה בארץ, אז רק לפני הכניסה לארץ היה צריך ללמד אותם קרישמה. נכון, ולא, ולא במדבר. לא, לא. זה הפשט, תחילה מכבודו. ולשלול את זה שצריך מסירות נפש, את השמע ישראל צריך בזמן הגלות. לא, את השמע ישראל, את המסירות נפש, בפשטות, את המסירות נפש של שמע ישראל צריך בשביל לקיים מצוות, ולא בשביל כיבוש אורץ. זה מה שכתוב בפרק כ"ה. טוב, תסתכל, תעיין במפרשי התניא, ברור ופשוט שככה כולם מפרשים. לא נשמעת אחד. לחיים, לחיים. או, אז זה התשובה של הרב, מי אמר, איך, מה ההוכחה? שגם נשים חייבות ללמוד חסידס, כיוון שהן גם חייבות בשש מצוות התמידיות, ולהגיע לזה זה רק על ידי לימוד פנימיות התורה. זה הכל, הרי כל החסידס מיוסד על ה... תודה רבה. כל החסידס מיוסד על הפסוק בדברי הימים שדוד המלך אומר לשלמה, ואתה שלמה וני דע את אלוקי אביך ועובדהו בלב שלם ובנפש חפיצה. זאת אומרת, להגיע לעבודת השם שתהיה כמו שצריך בלב שלם, לא לב חצוי, ונפש חפצה, זאת אומרת, בחיות, בתשוקה, בשמחה, באב ובירא, זה רק על ידי ידיעת אלוקות. איך מקיימים? פעם היה לנו, לרב קדוש ולי, היה לנו פעם מסורת, שהוא הנהיג כל מוצאי שבת, למדנו בישיבה ביחד, כל מוצאי שבת הוא היה אומר לי, ויהי נועם. הייתי אומר לו, ואתה קדוש. ככה היה הסדר, הסדר הקבוע משנים קדמוניות. לחיים, רב אברהם, אתה קדוש. יש קצת, לא שתיתי לך את הכל. תביאו לו קש. אותי לימדו שכשמוזגים לך, מסתכלים בעיניים של זה שמסתכל, לא בכוס. תהי לימדה שלא שתים, עד הסוף משאירים קצת, נכון? כתוב שהחלק התחתון של הכוס לא זכה שחסידים ישתו אותו, עד הרבה.
הרבי הרי אמר להפוך את הכוס, כמה פעמים. חיים לחיים, רבי ינקל הרי סיפר, רבי ינקל גנצבורג סיפר שהוא הגיע לבית של הרבנית, כשהרבי עוד מתוועד ב-770. זה היה מוצא שבס, הוא עזר לסדר את הבית אחרי שבת. אז הרבנית שאלה אותו, מה אבוס תוצח עם 770, מה הבעלי מדבר? היא ישבה ושתתה כוס תה, והוא אמר לה שהרבי אמר שצריך להפוך את הכוסות. אז היא מיד גמרה בשלוק אחד את הכוס והפכה אותה. סקשרס. שים לי פה קצת גם טיפה, אבל טיפה אני לא... טיפה לחיים והרבה... כן. טיפה משקה והרבה לך. או, חזק. אז אם לסכם, פה זה פרק ארוך, אז אנחנו נעשה סיכומי ביניים, סאב טוטל כזה. סיכום ביניים עד עכשיו, הרבי הביא את דעות החולקים על הרמב״ם ועל החינוך, בעיקר על הרמב״ם, שמנע את האמונה כמצווה, הרב. והביא את דעת מי שמעמיד את דברי הרמב״ם, שזה האברבנאל. והוא מעמיד את דברי הרמב״ם בשני מהלכים, כמו מי שמנצח שחמט, בשני מהלכים הוא מנצח. המהלך הראשון הוא שומט את הקרקע מתחת רגלי המקשנים. המקשנים אמרו, איך שייך להגיד שיש מצווה להאמין כשאתה עוד לא יודע שיש מי שמצווה אותך את המצווה הזאת? מוכיח הברבנאל מתוך דברי הרמב״ם והחינוך שמונים את המצווה הזאת מהפסוק הנוכי. אז זה לא אנשים שלא מודעים למציאות הבורא, זה אנשים שראו אלוקות בעיניים. אז במילא הבסיס של הקושייה נפל והם נפלו יחד איתו. זאת אומרת, הקרקע מתחת הרגליים. בדיוק. עכשיו, במהלך השני, מהלך התיקון, מסביר האברבנאל מה באמת אם ככה נדרש, הרי כבר יודעים אז מה נדרש. אז מה שנדרש זה להבין שהקדוש ברוך הוא, באנגלית אומרים סופר ביינג, הוא מציאות מיוחדת, הוא לא, הוא משהו אחר. אתה מכיר, אתה יודע, אתה מבין, הקדוש ברוך הוא מעבר לזה. והאברבנאל אמר את הכי הרבה שהוא ידע להגיד. הכי הרבה שהוא ידע להגיד זה מחויב המציאות. אומר לנו הרב, אנחנו לא עוצרים במחויב המציאות, כי כשאתה אומר שהוא הבורא, זה כבר כולל שהוא מחויב המציאות. אז אם ככה צריכים להסביר מה זה כן. זה למשל, לשוש לרמב"ם לידע שיש המציאות. נכון, בזה, מזה אני מגיע בדיוק עכשיו, לאיך מקיימים את המצווה. מחויב המציאות זה אומר שהמציאות שלו לא תלויה במשהו אחר. היא תלויה רק בו בעצמו. זה נקרא מציאותו מעצמותו. זה מחויב המציאות? וזה נקרא שהוא מחויב המציאות. כל דבר אחר שתלוי במשהו אחר, אז הוא לא מחויב המציאות. כל זמן שמישהו רוצה שהוא יהיה, הוא יהיה, וכשהוא לא ירצה, הוא לא יהיה. הקדוש ברוך הוא לא תלוי בשום דבר. הוא תלוי בעצמו בלבד. זה נקרא מחויב המציאות. וכיוון שכך, אז הוא לא תלוי בכלום. אומר לנו הרב הצמח צדק, זה עצמו גם עניין שכלי. אולי זה קצת יותר מה שנקרא בהשגת השלילה ולא בהשגת החיוב, אני יכול לקבל סברה כזאת, אבל עדיין זה עניין שכלי, במילא זה לא אמונה. אנחנו רוצים להגיע לזה שהאמונה מתחילה איפה שהשכל נגמר. וכדי להיכנס יותר לעומק בזה, ננסה להסביר קצת איך מקיימים את המצווה להאמין. בוא נגמר עם השכל כבר עכשיו, כדי שנתחיל להאמין. איך מקיימים את המצוות הרוחניות. את המצוות של אהבה ויראה כותב לנו הרמב״ם, והוא בעצמו שואל, איך הדרך לאהבתו? איך אפשר לצוות על רגש? מי שלמד תניא יודע שרק הצדיק ליבו ברשותו. איך אפשר לצוות גם אנשים פשוטים כמונו להרגיש? תרגיש! מה? איך תרגיש? תעשה או לא תעשה, אני מבין. תדבר או לא תדבר, אני מבין. תרגיש! מי שולט על הרגש? או, אז יש מויח שליט על הלב שכתוב בתניא פרק י"ב, זה עדיין לא אומר שהוא שולט על הרגש. אם תקראו מה שכתוב שם, למה אני אומר את זה? כי בדיוק מישהו שאל אותי.
השבוע, איך מסתדר מה שהרבי הרש"ב אומר שבעלי השכל צריכים להניח את השכל, ומי שילך אחרי השכל, מרא אחריתו וכו', אם אפשר עוד סוד. כן, אז אמרתי לו, איך זה מסתדר? הוא שואל אותי עם מה שכתוב בתניא בפרק י"ב, שהמוח שליט על הלב, הוא מביא שם מאמר ימיהם לפרשת פנחס. אמרתי לו, לא הבנת פשט בתניא, סליחה שאני אומר לך, אבל לא הבנת פשט בתניא. מה שהוא כותב שם, שמוח שליט על הלב, זה רק לדחות את המחשבות הספונטניות שבאות לך, והוא מוכיח שבזה האדם לא מפסיק להיות בינוני כשיש לו מחשבות כאלה. רק מחשבה רצונית שהוא מערר ברצון, זה אומר שהוא כבר לא בינוני. אבל עצם זה שיש מחשבות שעולות, על זה יש מוח שליט על הלב, לדחות אותם. אז זה לא כזה פשוט כמו שזה נשמע. רב מוישה מייזלי, שאתם יודעים, היה חסיד של אדמו"ר הזקן, שריגל אצל הצרפתים, ונפוליאון בא, שם לו יד על הלב וצועק לו, אתה מרגל, והלב שלו ממשיך לפעום רגיל. האמת שאם היה לו קצת יותר שכל, הוא היה מבין שזה מאוד חשוד. כי בזמן מלחמה בא אליך המלך ואומר לך, אתה מרגל, כבר אתה צריך לקבל, אם אתה לא מקבל דום לב, סימן שאתה מרגל מאוד מאוד מוכשר. עד כדי כך הוא לא חשב. הוא המציא את המכונת אמת אז, אבל הוא לא הלך עם זה עד הסוף. לפועל אמר אחר כך רב מוישה מייזליש, שהוא היה צריך באותו רגע 20 שנה שהוא עבד עם העניין של מוח שליט על הלב, כדי שהלב שלו ימשיך לפעום רגיל, כשאומרים לו, דוחפים לו ככה בפנים, אתה מרגל. מה? הוא השתלט על הלב שלו. וזה דבר שצריך, צריך לתרגל את זה. מה ההבדל בין לב לרגש? אני אגיע לזה בדיוק. אבל המוח מוליד רגשות. המוחים מולידים את המידות, אני מסכים איתך בוודאות. יש לנו קצת בעיה. זה לא חלק ממוח שליט על הלב? זה יעזור לך? לא. יש לי משהו יותר יעיל. זה עוזר. יבש את הלכות. זה לא חלק ממוח שליט על הלב? זה שהמוח מולד... זה לא מה שכתוב בפרק י"ב, זה כתוב בפרק ג', כתוב בפרק ג', אבל באמת הוא אומר בתניא שהבינוני לא יכול לעשות התהפכה במידות, כי במידות של הנפש הבעמית של הבינוני, שנייה, במידות של הנפש הבעמית של הבינוני, זה לא פשט ככה פשוט שהן באות מהמוחין. זה נכון בפרק ג' לגבי הנפש האלוקית, אבל בפרק ו' כשהוא מדבר על המידות של הנפש הבעמית, אז הסדר הוא כאילו הפוך. הוא אומר, יש שבע מידות ושכל המולידן והראיה מקטן שמתקצף, מתכעס מדברים קטנים. למה הוא אומר את זה הפוך? כי באמת הנפש הבעמית זה תמונת מראה, זה לעומת זה עשה אלוקים. ובנפש הבעמית זה לא כל כך פשוט שעל ידי השכל, והרבה אנשים בואו תקח דבר פשוט, כתוב בשולחן ערוך, איך אפשר להגיע לשלב הזה של להיות, להתגבר כארי? כשהוא התבונן שלפני מי הוא מושכב, לפני מלר גדול, נו כמה אנשים למדו את השולחן ערוך הזה והם לא מזנקים כמו אריה בבוקר? זה כתוב בתניא, זה תלוי בזכות הלב, זה תלוי בתיקון הנפש, זה תלוי בכל מיני גורמים. למה? כי בנפש הבעמית זה לא עובד כל כך חלק. השאלה היא, האם העניין של מוח שליט על הלב, יש בזה רבדים לבינוני כך, ולצדיק כך, ולצדיק גמור כך, האם המוח שליט על הלב, זה באיזה רמה המוח שליט על הלב? מסכים איתך 100%. כיוון שאמרו לנו שהצדיק הוא ליבו ברשותו, אז אני מבין שאצלו מוח שליט על הלב זה סיפור אחר לגמרי. ומי שליבו אינו ברשותו, בפרט הבינוני, שאצלו המידות שלו יש להם תוקף עצמי והן באות מעולם התוהו, משבעה מלכים של עולם התוהו, לכן הוא יכול לעשות רק התקפיה במידות ולא התהפכה. אבל באמת יש עניין חשוב שלקחתי על עצמי מאז שהתחילה המלחמה, בפרט פנוי להרבה אנשים, שאלו כל מיני שאלות על פחדים ועל זה. אז פרסמתי הרבה, ואני אפרסם פה גם עכשיו, מכתב של הרבי הצמח צדק, אני אשלח את זה אחר כך ליוסי, הוא יעביר לכם בוואטסאפ, צריך לעשות איזה קבוצה כזאת, אחר כך שתתגבש, משתתפי השיעור. יש מכתב של הרבי הצמח צדק, נתפס באיגרס שלו, הוא כותב את זה למחותן שלו. המחותן שלו היה יהודי גביר,
והייתה איזושהי תקופה שהוא חווה כל מיני זעזועים כלכליים וכנראה גם בריאותיים, והתחיל לפתח כל מיני חרדות, וכתב לרבי צמח צדק בקשת ברכה. והרבי כותב לו ככה, ויש את זה באגרות בשתי גרסאות, לא יודע איך זה נהיה, והוא כותב לו ככה, נידון הפחד, או בגרסה השנייה נידון המורך לב. הוא אומר לו, נכון שיש כזה עניין שאדם יכול לבקש על השמחה, כמו שכתוב, שמח נפש עבדך. יש כזה עניין, זה בסדר. אבל דבר ראשון צריך לדעת שיש לנו אחריות אישית על מה אנחנו מרגישים. מכיוון שמה שאנחנו מרגישים, ושם הוא אומר דבר מעניין, הרגשות שלנו הם תולדה של המחשבות שלנו. וכיוון שמוח שליט על הלב אומר שאני יכול לשלוט על המחשבות, מכאן הוכחה שאני שולט על מה שאני מרגיש. הוא מוכיח את זה משני מקומות בהלכה. קודם כל יש פסוק בתורה שחייל שיוצא למלחמה לא תארצו, כתוב. אסור לפחד. מה זאת אומרת לא לפחד? הוא רואה את שפעת הקלגסים, איך הוא לא יפחד? כשישים מבטחו בצור ישראל וגואלו, סלחו לי על ההקשר, אז יש כזה עניין שבאמת זה ייתן לו תוקף עצום. מתי הוא עובר בלא תעשה? כשהוא חושב על כמה גיבורים האויבים, שהוא קורא את הדיווחים בתקשורת, חיביתי, הוא קורא את הדיווחים בתקשורת, איזה טילים יש להם, ואיזה זה, ואיזה ככה, וכמה חיילים, ומי משתתף איתם, והנה הרוסים שולחים להם, והנה הזה, והנה הזה, הוא עובר על מצוות עשה של להפחיד את עצמו. אמרתי את זה באיזה מקום, בכולל, בצמח צדק, אז מישהו אומר לי, מה זאת אומרת, מה, צריך לטמון את הראש בחול? אמרתי לו, לא, צריך לטמון את הראש בקודש, לא בחול. הוא מביא עוד ראיה. יש הלכה שאומרת שאין אונס באיש. למה אין אונס באיש? כי אין קישוי אלא לדעת. אפילו אם ידבקו אותו בערווה, הוא לא נקרא אנוס. באישה יש אונס. באיש אין אונס. למה? כי זה בדעת. זאת אומרת שיש לכל אדם את היכולת ובמילא את הציווי להחזיק את המחשבה שלו ולא להיכשל. וככה גם צריך להיות אצל כל יהודי, לחזק את הביטחון המוחלט שלו בקדוש ברוך הוא. בפרט כמו שהרבי מסביר, מלא אמונה, הרבי מסביר מה ההבדל בין אמונה לבין ביטחון. מלא אמונה לדעת שהכל מהקדוש ברוך הוא, טוב. אבל מי אמר שהכל יהיה טוב כפשוטו? הכל יהיה טוב, כן, כמו שרבי עקיבא אומר. נכון, מה הוא אומר? כל מן דאביד רחמן, לתבו דאביד. מה זה כל? מה הוא בא לרבות? אפילו דברים רעים שהוא עושה, סוף סוף זה לטובה. איך הוא אמר שם רבי יוסי בן טורטה? לטובתי נשברה רגל פרתי. ככה כל הילדים יודעים את הציטוט הזה. אבל מה זה ביטחון? ביטחון הפירוש בטוח שיהיה לך טוב, בטוב הנראה והנגלה. אומרים שבנוסח שלנו במחזור, הזיזו את הפסיק. היה כתוב, אוצרך טוב, לנו תפתח. הזיזו את הפסיק, אוצרך הטוב לנו תפתח. שזה יהיה בטוב הנראה והנגלה. על מה אתה סומך? הרי יש שכר ועונש בתורה. ואנחנו יודעים מי שמתעלם משכר ועונש. אומר הקדוש ברוך הוא ותרן וכל מיני לשונות. אז על מה, על מה? איך ביטחון? לרבי יש שיטה ייחודית, מעבר לפסוקים, כן, הבוטח בהשם, חסד יסובבנו, ומה שאומר הבעל שם טוב, כתוב בצוואת הבעל שם טוב, כשרוצים להיפרע ממישהו העונש, נוטלים ממנו מידת הביטחון, כי מי שיש לו ביטחון, אי אפשר להניש אותו, הוא מוגן. הרבי גם מסביר את הסברה. כיוון שמידתו של הקדוש ברוך הוא היא מידה כנגד מידה, אז שהוא רואה שאתה בוטח בו למעלה מטעם ודעת, זה כביכול מחייב אותו בהגדרות שהוא לקח על עצמו, בהגבלות שהוא לקח על עצמו, להתנהג איתך באופן של למעלה מטעם ודעת. מחייב את הקדוש ברוך. מחייב את הקדוש ברוך, כן. זה כבר הדרגה של רבי נחמן משגם זה. זה כל יהודי, הבוטח בהשם חסד יסובבנו. אז זה היסוד, מוח שליט על הלב,
זה יסוד גדול מאוד בעניין הזה של העבודה על דרך החסידות, לכן חסידים הם תמיד שמחים. ואדמור האמצעי, כשהוא ראה פעם כאלה שלא היו שמחים, ומישהו שאל אותם מה קרה, היו גבירים גדולים, אז הוא אמר כן, עצבי הם כסף וזוב, מה עשה ידי אודום? למה עצבי הם? למה הם עצובים? לא עצבנים, עצובים. כי הם חושבים שכסף וזוב זה מה עשה ידי אודום. אם היו יודעים שהכל מהקדוש ברוך הוא, אז היו רגועים לגמרי. אז זה עדיין באמונה. אנחנו מדברים על ביטחון, הפירוש שיהיה לו טוב וטוב, הנירה והניג לגם כן. זאת אומרת שכמו שאדם מצווה על שמירת הניקיון האישי שלו, כי אתה לא יכול להתפלל בתנאים מסוימים, או שמירת הניקיון של הבית שלו, כי אתה לא יכול להתפלל אם הבית לא נקי, ככה הוא מצווה על שמירת המחשבה שלו. כי אתה לא יכול לעבוד את השם בשמחה אם אתה לא שומר על הניקיון של המחשבה שלך ומטטה משם החוצה. איך הוא יותר בפרק חפבב בטניה, כל עצב ונדנות דאגה בעולם. מטהר את ליבו מכל עצב ונדנות דאגה, זאת אומרת, עצב ונדנות דאגה זה עניין של הפך הטהרה. צריך לתאר את הלב. יש, אפשר לבקש מהקדוש ברוך הוא. תאר נפש אבנירה, שמח נפש אבדך, אפשר. אבל קודם כל יש לנו אחריות אישית בעניין הזה. אז אם נחזור לענייננו, השאלה עכשיו שאני רוצה לשאול, שאלנו איך מקיימים את המצוות להאמין, מצוות של אהבה ויראה. איך מקיימים את המצווה של אהבה ויראה, שאני מתבונן בדברים שמעוררים את האהבה והיראה. זה מוח שאל איתה ללב קצת, כן? לפחות בנפש האלוקית. איך מקיימים את המצווה להאמין? בפרט שבנר מצווה ותורה אור, שער האמונה של אדמור האמצעי, הוא הולך לפי המהלך שאי אפשר למנות את האמונה כמצווה, כי הוא אומר כי כולנו ככה נולדנו, מאמינים בני מאמינים. אז איזה מצווה יש פה? כתוב בתהילים פרק למד זין. הוא ראה אמונה. כל אחד מאיתנו נולד עם אמונה. אבל האמונה הזאת היא קטנטנה. אם יש לך טלה קטן, אתה לא יכול להזמין את כל המשפחה לסעודה על טלה קטן. כמה יש בו? קילו? שלח אותו לרועה נאמן, ייקח אותו למראה דשן, ישמור עליו ממזיקים, יחזיר לך אותו 250 קילו. עכשיו יש על מה לדבר. הרועי האמונה זה הצדיקים. מה, בסעודת מצווה, מה היה פה סיום? היה פה סיום, אני לא מבין. חוץ מזה, ואם ירצו שיבוא משיח בשביל לאכול בשר, זה לא טוב? גם טוב. חוץ מזה, בעל צ'אבס, תכף נכנסת שבת, שבת אוכלים בשר, אנחנו חבדניקים, ברוך השם. אנחנו מאוד מאוד נזהרים מענייני אבלות ושבת. לענייננו, איך מקיימים את המצווה להאמין. כבר יש לי אמונה, איך אני משביח אותה, איך אני מרומם אותה. אם אמרנו שהאמונה מתחילה איפה שהשכל נגמר, בואו נזכר רגע בזמן המבול. כתוב, ויגברו המים והתור המתיבה. והתור המתיבה. התיבה מתרוממת כי היא צפה על המים. אם המים זה שכל, מלא הארץ דעה את השם כמים לים מכסים, ככל שאנחנו נפעל עם השכל שלנו, לכן הרמב״ם כורך את שתי המצוות האלה ביחד, לידע ולהאמין. איך אנחנו מאמינים? על ידי שאנחנו יודעים. לא שאמונה וידיעה זה דבר אחד, זה הולך להיות כל המהלך פה עכשיו, עד סוף הפרק, להסביר מה ההבדל בין אמונה וידיעה. אבל איך מקיימים את המצווה להאמין? על ידי הידיעה. כי ככל שאתה יודע יותר, האמונה שלך מתרוממת. יש בספר ליקוטי דיבורים של הרבי הקודם, הוא מדבר על שתי דרגות באמונה, הוא קורא לזה אמונה תמימה ואמונה טהורה. אמונה תמימה יש לכל יהודי. כמו שאפשר אגב לשאול על אבא ואירי, גם כן, איך אפשר למנות את זה כמצוות? הרי כתוב שקיבלנו את זה בירושה מאבותינו. אלא מה? שקיבלנו אהבה מסותרת ואירה מסותרת, צריך להוציא אותה מהכוח אל הפועל, ואחר כך גם צריך שתהיה אהבה על פי טעם ודעת, לא רק אהבה טבעית, שאז זה עולה, כמו שכתוב בתניא, רק עד עולם היצירה,
אלא שתהיה אהבה על פי טעם ודעת, ואז זה עולה עד, עד עולם הבריאה. ככה גם באמונה, ככה גם בידיעה שאנחנו יודעים. יש, יש אמונה תמימה. אמונה תמימה, ובעולם קוראים לזה אמונה של סבתות. אמונה תמימה. אי אפשר לבנות על אמונה תמימה. זה יסוד חשוב. אבל אם אתה סתולה את הכל על אמונה, תלך ברחוב ותשאל בן אדם, סליחה, אתה יהודי מאמין? עדיין, מה השאלה? מאמינים בני מאמינים? ומה אתה מאמין? אני מאמין שיש אלוקים. אתה צריך לדעת למי אפשר להגיד את זה, למי לא, כי יש מקום מצב שתקבל מכות. אבל אתה בעצם צריך לגאול אותו ולהגיד לו, לא צריך להאמין שיש אלוקים. לא צריך. למה? כי אפשר לדעת שיש אלוקים. ואם אתה לוקח משהו שאפשר לדעת אותו, ואתה תולה אותו על האמונה, אתה מנטרל את האמונה שלך. תחשוב מישהו שהזמינו אותו לסיבוב בשמי הארץ, בכדור פורח. הוא בא עם מזוודות כאילו הוא נוסע לחודש. הכדור לא יעוף. אם אתה מאמיס על האמונה שלך דברים שאפשר בשכל, האמונה לא תיתן לך כוח. הכוח שאמונה נותנת זה כוח של מסירות נפש. זה גם מסביר, אנחנו באים י' בתמוז, זה מסביר למה לאלה שלמדו בתום חיתמים אם היה כוח של מסירות נפש. שלהרבה אחרים לא היה. מזמינת להם רמנה פוטפס לאיזה קיבוץ. אז פותח את ההרצאה ואומר, חבר'ה, אתם יודעים, אני לא מאמין שיש אלוקים. דוס מודרני, מה? איזה יופי. אחרי שככה קצת נתן להם להירגע, אבל אני יודע השם שלו. האמת שזה מה שאמר אדמור הזקן לשוור שלו. הוא שאל אותו, מה הרווחת שם במזריץ'? מה למדת במזריץ'? אה, למדתי שיש אלוקים. אז הוא קרא למשרתת, שאל אותה, מה אתה רואה? גם היא יודעת. לא, לא, היא אומרת, אני יודע. ככל שאנחנו יותר יודעים, אנחנו יותר מאמינים. ואז האמונה זה כבר אמונה מסוג אחר לגמרי. זה באמת אמונה שאי אפשר להוכיח אותה בשכל. זה שני שערים, באמת. אצל אדמור אמצעי הוא הופך את זה. שער האמונה קודם ואחרי זה שער הייחוד. בספר נר מצווה ותורה אור יש קודם שער האמונה ורק אחר כך שער הייחוד. ותעמו עמו, תלמד, זה מעניין. טוב, אנחנו עד מה? מה שתפריט. בסדר, היום אני חייב לסוע בתמרנית, אז אני לא מחכה לרכבת. מה מחכה בעצם? מה? אז בואו נמשיך עוד קצת. עכשיו אנחנו כבר בעניינים. כבר אנחנו באמת ממש ממש בעניינים. יודעים שיש אלוקים. או יופי. יודעים שיש, עכשיו גם יודעים שיש עניין של אמונה. זה חשוב. בדיוק זה שיא... שיא המתח. אתה תשאל אותנו שאלה. מה? לא, שאלתי ועניתי. שאלתי איך מקיימים את המצווה להאמין על ידי שלומדים. אם כבר שאלת, אז אני אגיד לך את ההמשך שלה, מה שכותב שם בליקוטי דיבורים, הוא מביא מהשלה הקדוש, באור על הנוסח שאנחנו אומרים בשירת הים. כתוב שם בשירת הים, זה כלי וענווהו, אלוקי אבי וארום ממנו. מסביר שם השלה, אלוקי אבי, הוא אומר שם, זה האלוקים, במילים של הרב הרייץ, זה אלוקים שקיבלתי בירושה מאבא שלי. זה כמו שדוד המלך אומר לשלמה, דע את אלוקי אביך. לימדתי אותך שיש אלוקים. האלוקים הזה שקיבלתי מאבא שלי, אין לי באמת חיבור איתו. הוא אומר, והרוממנו, השלה מתרגם והרוממנו, מובדל ממני במצפון הלב. אם זה אבל זה קיילי, מראה באצבעו ואומר זה, כל אחד לפי דעתו. לפו מדמשער בליבי, אז וענווהו, הוא אומר, אני והוא, אני מחובר איתו. זה עולם אחר. אז יש לנו מצווה להאמין שמקיימים אותה על ידי הדת.
סתם דבר מעניין, מי שקצת מכיר בסדר השתל של נוסדס, זה עניין מעניין, כי לפעמים כשמונים את הכתר לא מונים את הדעת, כשמונים את הדעת לא מונים את הכתר. יש דעת עליון ויש דעת תחתון. מה עושה דעת עליון? זה האדם ידע את חווה אשתו, עושה ייחוד חוכמי בינה. מה עושה דעת תחתון? לוקח את התמצית של הבינה ומוליד ממנה את המידות. זאת אומרת, זה הולך לשני כיוונים. גם הדעת פה, במובן הזה, דעת היא בעצם מרוממת את המוחין כדי להמשיך את הכתר. זה נקרא כשמונים את הדעת, לא מונים את הכתר. כשמונים את הכתר, לא מונים את הדעת. הכתר בעצם זה הביטוי של גילוי של סוי בכל אלמין. ואיך סדר השתל שלוס נעשה כלי לזה על ידי הדעת. עכשיו נראה בפנים. אז אומר הרב הצמח צדק, הרעיון שאמר אברבנאל הוא רעיון נפלא, אבל צריך לדייק אותו קצת. איך מדייקים אותו? הנה, על פי דרך הקבלה ובעניין אחר, כמו שהתבהר לפנינו עם מוצא השם, כי גם על היותו, אני אקרא מהר, אם משהו לא ברור, תעצרו אותי, על דרך הקבלה ובעניין אחר, כמו שהתבהר לפנינו עם מוצא השם, כי גם על היותו מחויב המציאות, איננו צריכים לאמונה, כי הוא נכלל בכלל הידיעה שכבר ידענו זה שיש בורא מחיי העולם וממילא כיוון שהוא הבורא אז ברור שהוא מחויב המציאות כמו שבאר בעצמו עניין מחויב המציאות שהוא זה אברבנאל בעצמו אמר את זה ותכף נראה את זה בתחילת פרק ג' אנחנו נראה את זה גם בשם הרמב״ם שהוא זה אלא מה זה האמונה על פי הרב הצמח צדק האמונה היא שהוא התברך רם ונשגב מעלה למעלה מעלה ממדרגת החוכמה כמו שהתבר במצוות הנדרים, ובכלל זה שהוא מחיה את העולם באופן שהם בתהילים במציאות לגמרי לגבי דבר השם ורוח פיו, כי ביטול לאור השמש בשמש, כמו שכתוב בליקוטי אמרים, גם בחלק ב' פרק ו', אבל גם בחלק א', כידוע, וכמו שנתבהר במצווה י', אלא שיש לומר שאמונה זו נכלל במצוות האמנת האיחוד, ובזה ייתכן דלכאורה קשה שגם על הייחוד אינו נצרך לציווי כלל כי ממילא מושג וכמו שהוא דעת הרב חסדאי שלא למנותו גם כן בכלל הציוויים ובא שם בפרק ד' אלא שהציווי של האמנה הוא כנ"ל הרב לא רוצה להתעסק עם זה יותר מדי בינתיים כי הוא יותר שואף להסביר לנו את העניינים האלה של ידיעת אלוקות ואחדות השם על פי הקבלה והחסידות לכן הוא קצת מזניח פה לכאורה את העניין והוא מסכם, עניין זה הוא הנקרא בזוהר סוי בכל העלמין, שעל זה היא מצוות האמונה. אבל בחינס ממה לכל העלמין, אינו נויפל על זה לא שנמונה, אלא כמו שקוסו מבשורי, איך זה אליקה, איך זה ממש. מה זה איך זה? איך זה? זה תרגום של ראייה, כך אומר לנו הרבי, תרגום בארמית. לשון תרגום זה ארמית. והגם שאינו רואה בראייה גשמית ממש, מי שרואה, אני לא באתי להעליב פה אף אחד, מי שרואה רואה. אדמור הזה כן מביא בתניה בפרק מ"ג, איזה הוא חכם הרואה את הנולד. מה הפירוש רואה את הנולד? הוא לא, נכון בדיוק, לא כמו שהעולם חושבים שרואה את הנולד זה יודע מה שיהיה. זה אולי חכמה, היא רואה את הנולד, כי חכמה בלשון חז"ל זה מיילדת. אז היא הראשונה שרואה את הנולד. אבל מה זה חכם שרואה את הנולד? הוא רואה איך כל דבר נולד ומתהווה יש מאין בכל עת ובכל שעה. הוא רואה את היש מאין מתהווה. ולכן אותו סבא שם בזוהר מתפלל שישם ישלח לו אוכל, גם כשהוא כבר שלח לו אוכל. גמרא בברוכס יש לזה הגדרה, זה נקרא צועק לש... הוא רואה את הנולד אצל אדמור זקן, שזה רואה מה שראישה וכל זה עוד סוג של רואה את הנולד כלפי הנפש הבאמי, זה לא חכם, זה לא חכם. זה סוג של, זה אולי פיקח, אבל זה לא חכם. בפרק י' הוא אומר, הוא מביא את העניין הזה, וכן לעניין האוכל, שהחכם רואה מה שיבלד ממנו. זה סוג של טיפול באלם שצריך לעשות למי שסובל מיצר אורז, זה הצעת חז"ל, וצריך מאוד להיזהר עם ההצעה הזאת, כדי לא להפוך להיות נזיר, או כדי לא להפוך להיות... מה שקוראים היום אנורקטי, כן? הוא יתחיל לסנוא אוכל, הוא ימות. או הוא יסנא אישה, אז הוא לא יתחתן ולא יליד ילדים. לא, זה מצווה.
אז צריך איזון, כל זה זה רק נגד יצר הרע, בראתי יצר הרע, בראתי לא תורה תבלין, אבל טוב. ראיית השכל בדבר שנתעמת אצלו עניינו, למה זה נקרא ראייה? הרי זה כראייה בעיני בשר. והתעמתות זאת, הוא מה שכתוב מבשרי יחזק, מה שנתעמת אצל האדם, עניין חיות נפשו, שיש מהות נפש מלובשת בגופו המחיה אותו. שהרי הגוף אינו חי מעצמו לבד, שהרי בעצמו הוא דומם כבשר ועצמות המונחים בקדרה ובתבשיל. תראה שורה פה מתחילה המונחים. אלא, אז ממה חי הגוף? שהוא חי מצד חיות הנפש הרוחנית שבו, שהוא רוח החיוני המלובש בדם, כדכתיב, כי האדם הוא הנפש. ואם כן, אגם, עכשיו שימו לב, קצת ככללים בלימוד חסידות, כמו שלומדים בגמרא, יש כללים, נכון? הרבה, הרבה פעמים מזכיר את הלימוד של הכללים, אם זה יד מלאכי או הרב קנפנטון. אז יש גם כללים בחסידס. הביטוי הזה, אגם, חזר על עצמו הרבה פעמים בחסידות, הוא כאילו שואל, או נגיד את זה, כאילו מציג מהלך הפוך למהלך שהוא אמר קודם. זה כאילו, כמו שמסבירים לילדים שמתחילים ללמוד גמרא, זה נקרא שאלה סמויה. מסתתרת פה שאלה, עד שאתה לא מבין שמסתתרת פה שאלה, אתה לא מבין מה הוא אומר. ואחר כך, והאגם הזה נסגר כשהוא אומר, הוא מכל מקום, או בכל מיני לשונות כאלה, שזה סוגר את הווהאגם. והאגם הוא כאילו שואל על המעלה, כאילו שאלה שאני הייתי צריך לשאול. כאילו לשלול את המהלך. ואז הוא יתרץ את זה ואז הוא מתחזק. פעמיים, כמו שטר שיצא עליו הרב. אז הוא אומר, והגם, אם כן, הגם שמעולם, הרי אמרנו שיש עניין כזה של ראייה, איך אפשר להגיד שיש ראייה, הוא הולך לשאול את אותה שאלה בתחילת פרק ג', הגם שאמרנו שחוכמה זה ראייה, מישהו ראה את זה? מה אתה מדבר? הגם שמעולם, לא ראה אדם מהות הנפש שבו, איך הוא מה היא? עכשיו הוא סוגר את האגם הזה, הוא עונה עליו. עם כל זה, נתעמת אצלו בירור מציאותה על ידי השכל. וזוהי ראיית השכל שהוא אימות חזק כראיית העין ממש. אם במקום ערק, כן, במקום כתוב פה אליט הערק, וזה היה פה ציור כזה של גולגולת עם שתי עצמות, והייתי מוזג לך, היית שותה? למה? זה נראה טוב, לא, שקוף. אולי בכלל מים יש פה? מה רע? ואם אני אנסה בכוח לתת לך את זה, אתה תעשה כל מה שאתה יכול כדי שלא, נכון? למה? מה קרה? לא, כי לימדו אותך כשהיית קטן, שסכין מסוכן, ויש חמה, ואם אין מעקה אז לא קופצים מהחלון, ועוד כל מיני כאלה, וגם לימדו אותך שמה שיש עליו כזה סמל זה רעל וזה מאוד מסוכן, ויעשה כואב בבטן. ככה לימדו אותנו, זה חזק מאוד אצלנו. לא ראיתי. אבל עד שאני לא בודק עם טסטר, אני לא מתחיל לגוע בחשמלים שמה. אני צריך להוכיח לי שאין חשמל, לא רואים חשמל. אני צריך למצוא איזו הוכחה. כי השכל אומר לי שיש חשמל שם וזה סכנת נפשות. וככה בהרבה עניינים אחרים כמובן. אז ראיית השכל בדבר שנתעמת אצלו עניינו, הרי זה אימות חזק. כאילו רואה ממש עניין זה שהקדוש, גם שאינו רואה בראייה גשמית ממש דעיני בשר, מכל מקום הרי זה כאילו רואה ממש עניין זה שהקדוש ברוך הוא מחיה כל העולם, את כל העולמות. כי ראיית השכל בדבר שנתעמת אצלו עניינו, הרי זה קריה בעיני בשר, והתעמתות זו הוא מה שכתוב מבשרי יחזה, כמו מה שנתעמת אצל האדם עניין חיות נפשו שיש מהות נפש מלובש בגופו המחיה אותו, שהרי הגוף אינו חי מעצמו לבד, שהרי בעצמו הוא דומם כבשר ועצמות המונחים בקדרה ובתבשיל, אלא שהוא חי מצד חיות הנפש הרוחנית שבו, שהוא רוח החיוני המלובש בדם, כי תכתיב כי אדם הוא הנפש. ואם כן, הגם שמעולם לא ראה אדם מהות הנפש שבו איך הוא מהי, אם כל זה נתעמת אצלו בירור מציאותה על ידי השכל. וזוהי ראיית השכל שהוא אימות חזק כראיית עין ממש, וכך יחזה אלוקה ממש בראותו כל העולם חי וקיים,
כל נברא לפי ערכו, הגלגלים מתנענעים, בארץ יש בה כוח הצומח, להצמיח הסבים ואילנות. יש הרבה שרואים שהעולם חי וקיים, והם לא שמעו על אלוקים. זה לא מחזק אצלם את האמונה. אומרת, אנחנו רואים, וזה כל מה רבו מעשיך השם ומה גדלו מעשיך השם. למה יש אחרים שרואים את זה ולא מגיעים לזה? אני אגיד לכם דבר, אני אגיד לכם פתגם נפלא שראיתי כשהייתי נער צעיר בספר של פועלי שחסידים. היה רב מיכאל מזלוטשוב, שמעתם עליו בוודאי. תלמיד הבעל שם טוב, בעל המחבר, הניגון הידוע, התעוררות רחמים רבים. לרב מיכאל מזלוטשוב היה אדמור, והיו לו חסידים. אחד החסידים שלו נהיה רבי בעצמו, קראו לו רבי משולם פייביש מזבריז. והוא כתב ספר, איך אומרים, best seller of all times. ספר מתוק, קטן כזה, זה ספר כזה שנותנים לבר מצווה כזה. קוראים לזה יושר דברי אמת. הספר הזה כתוב בדרך של מכתבים, שכותב מישהו שנהיה חסיד, לחבר שלו מפעם שעוד לא נהיה חסיד. הוא מסביר לו כל מיני רעיונות של חסידות בצורה מאוד מאוד יפה ומתוקה. והוא מסביר לו, אחד הרעיונות שחסידס שהוא מסביר, איך חסידות לוקחת כל מיני דברים, כל מיני הלכות בתורה, ופתאום דורשת אותם באופן של עניינים בעבודת השם, באופן שאפילו לפעמים המשמעות כביכול משתנה. כתוב הנאור בלילה והמלך בדרך יחידי, הרי זה מתחייב, מפנה ליבו לבטלה, הרי זה מתחייב בנפשו. יש מהבעל שם טוב, שאחר כך רב נחמן הביא את זה, כן, אני יודע, אבל היסוד זה מהבעל שם טוב. שמהלך בדרך, שהנאור בלילה, פירוש הוא קם חצות, והמלך בדרך יחידי עושה איסבוידדוס. הוא מפנה ליבו לבטלה, הוא מפנה את הלב שלו להתבטל אל הקדוש ברוך הוא, הרי זה מסחייב בנפש, הוא מגיע בנפש שלו למחויה ומציאס. זה במקור זה מה בעל שם טוב. אז הוא רוצה להסביר שיש כל מיני וורטים כאלה, או כל מיני פתגמים חסידיים, שכאילו לקחו עניינים של התורה ועשו, דרשו אותם כמין חומר, עשו מהם כל מיני נפלאות. אז הוא אומר, יש הלכה שאומרת שאסור להסתכל על בגדי צבעונים של אישה ששטוחים בחמה. כדי שלא יבוא לערער בה. ששטוחים בחמה, ככה כתוב. פעם היו מחפשים בגדים ושוטחים אותם בחמה. תקרא לזה על החבל. שטוחים בחמה, ככה זה נקרא בלשון חז"ל. שטוחים בחמה, למה? כדי שלא יבוא לערער בה. עכשיו הזורס. על איזה אישה מדובר? ביהודה ומכירה כתוב על רחב, אבל אתה צודק, על אישה שהוא מכיר. אישה שהוא לא מכיר, כמו שלמדנו בסויטה גם כן, נכון? במה הוא יערער? במה הוא יערער? אם זה לא משהו שהוא מכיר, זה אין למה, איזה עירור יהיה מזה. מסביר רבי משולם פייביש מזבריז, פירוש נפלא מתוק מדבש. כל העולם, כתוב השם מלאך, גאות לבש. כל העולם זה לבושים של הקדוש ברוך הוא. למה הקדוש ברוך הוא ככה שטח בחמה את הלבושים האלה? כדי שאנחנו נראה את הלבושים האלה ונבוא להתעורר לאהוב אותו. למה לא פועל על כולם? כי זה צריך להיות ביודע ומכירה. אם ישבת בבית הכנסת ולמדת תורה והתפללת ולמדת חסידס, עכשיו גם כשאתה יוצא לרחוב, אתה אומר מה נאה אילן זה ומה נאה ניר זה, וזה מעורר אותך לעבודת השם. אבל מי שלא, אז לכן מה שכתוב פה, שכן אנחנו רואים את כל ההתפעלות מושתתת על איזושהי, על איזה, יש תנאים מוקדמים לעניין הזה, בדיוק. אז עכשיו הוא שואל, ועל דרך זה, ככה הקדוש ברוך הוא ממלא כל העולם. טוב, יש פה דרשה ארוכה שצריך להגיד על העניין בורכי נפשי, שידוע הרי שהבעל שם טוב שלח את, איך קראו לו, רבי מורדכי, לרב חיים הפרוש, הוא ניסה להיכנס איתו בשיחה והוא לא הצליח, אז בסוף מה הוא התחיל לצעוק לו? שהוא גזלן. אתה גזלן. למה אתה גזלן? כי אתה לא אומר ברוך השם.
למה? כי הקדוש ברוך הוא יושב תהילות ישראל. אבו זיץ דרי ברשטר, על מה יושב הקדוש ברוך הוא, דיינו, ממה הוא מתפרנס בסלנג שלנו? ממה מתפרנס הקדוש ברוך הוא? מזה שיהודים אומרים ברוך השם. אם אתה לא אומר ברוך השם, אתה גוזל את הקדוש ברוך הוא. על יסוד זה כתב אדמור הזקן בליקוטי תורה, מה הפירוש ישראל מפרנסים לאביהם שבשמיים? הרי הקדוש ברוך הוא זנו מפרנס את כל העולם מקרני רעמים ועד ביצי קינים. אז מה זאת אומרת שישראל מפרנסים? אדמור הזקן מביא את זה חז"ל, נכון? זה חז"ל, דורשים את זה על הפסוק. רעייתי, מלשון מראה. לסוסתי ברכבי פרוד דמיתיך רעייתי, דורשים חז"ל רעייתי, פרנסתי. ישראל מפרנסים, נו, ישראל מפרנסים לאביהם שבשמיים, נו באמת. מסביר אדמור הזקן ככה, מה זה פרנסה? פרנסה זה מה שהגוף צריך כדי שהנפש לא תפרח מן הגוף. כיוון שהאדם הוא עולם קטן והעולם הוא אדם גדול, הנשמה של העולם הגדול זה הקדוש ברוך הוא. וזה שהנשמה הזאת תהיה בתוך העולם ותחיה אותו, זה מושתת על תנאי שיתנה הקדוש ברוך הוא עם מעשה בראשית. אם ישמרו בניי תורתי מוטב, ואם לאו הריני מחזיר את העולם כולו לתוהו ובוהו. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. זאת אומרת שהקיום של העולם, דהיינו הפרנסה, תלויה בישראל. זה נקרא ישראל מפרנסים לאביהם שבשמיים. אז זה מה שאומר, מה הנשמה ממלאה את הגוף, כך הקדוש ברוך הוא מלא כל העולם, ועל דרך זה הוא נשמה, הוא, הקדוש ברוך הוא, נשמה גם כן לא רק לעולם, אלא גם כן לגופות המלאכים, שגם למלאכים יש גופות רוחניים, כן, מלאכיו רוחות, משרתיו יש לו עד, וחיותן הוא מהתלבשות אור השם בו, החיות של כל הנבראים, וזה סוד החזה אלוקה, החזה ממש בריאת השכל כאילו רואה בעין, ואם כן לא שייך על עניין זה ציווי להאמין. הוא עדיין עכשיו מסביר למה הוא לא לקח את המהלך של, של הברבנל עד הסוף. הוא רוצה להסביר שעל פי קבלה זה הרבה מעבר לזה, כי בממה לכל אלמין לא שייך אמונה. אמונה מתחילה בסויבב כל אלמין. למה? כי שם צריך לדעת? כי ממה לכל אלמין אפשר לדעת, ולכן צריך לדעת, דע את אלוקי אביך זה דעת. בדרך מצוותיך, בספר הזה, במצוות מחיית עמלק, הוא מסביר מה הפירוש אין אמונה בגויים. למה, מה הפירוש? שהם לא מצווים על אמונה. כי כל מצווה זה מלשון התקשרות, מצווה מלשון צוותא וחיבור. כל מצווה מחברת אותנו בשורש של הלמעלה. לגויים אין שורש למעלה מממה לכל העלמין. יהודי מאמין וזה מחבר אותו בסובב כל העלמין. אבל הגויים שאין שורש בממה לכל העלמין, הם לא שייכים למצוות האמונה. הם קוראים לזה אמונה, למרות שבשבע מצוות באמת, כמו שהן מנוסחות במקור, שזה שש מצוות לא תעשה ורק מצוות תעשה אחת דיינים, אז אין מצווה להאמין. יש איסור עבודה זרה, אין מצווה להאמין. אבל כמו שיש ממוני המצוות שמנו שם 30 וכמה מצוות בשבע מצוות בני נוח האלה, אז שם כן חלק מהמצוות האלה, רובן ככולן הופכות להיות כדבר חיובי. ואז כבר יש כן מצווה להאמין, אבל זה לא אותה אמונה ששייכת אצל יהודים. כי הם לא שייכים לאמונה בשורש? כי הם לא שייכים לאמונה בשורש. ואם כן לא שייך על עניין זה ציווי להאמין שהאמונה לא ייתכן, אלא על דבר שאינו רואה בעיניו, ומאחר שעניין זה נראה לעין הרואה, מה נצרך לאמונה על זה? אלא על זה נאמר, דע את אלוקי אביך, שדבר זה נתפס בדעת ולא באמונה, לבד. פירוש דעת הוא לשון הרגשה, כמו והאדם ידע וגומר, כי הדבר המושג על ידי ראיית השכל הוא נרגש ממש, ולא בחינת אמונה. הדבר האמון, הדבר שמאמינים בו, הוא לא, אינו בבחינת הרגשה במאמין, שהאמונה היא למעלה מהשכל,
ואומנם מכל מקום נופל על זה לשון ציווי גם כן, דע, שזה לא 100%, זה לא לגמרי ספונטני, אתה רואה אז אתה יודע, לא, זה לא ככה, דיינו להתבונן ולהעמיק מחשבתו בזה, ולא שיעלה ויעביר העניין במחשבתו לבד בלתי עיון והעמקה, שזה נקרא הרהור בשם הרהור בלבד. ידוע בזוהר דהירור לא אביד מידי, וגם בחסידות, מי שמכיר קצת קונטרס אביידה, כותב שם הרבה הרש"ב באריכות הכי גדולה, גם קצת בקונטרס התפילה, אבל עיקר האריכות בזה זה בקונטרס העבודה, שהוא מסביר שסתם ככה להרהר בחסידות זה לא פועל את העניין. העיקר זה להעמיק את המחשבה, עד שאתה לא מעמיק את המחשבה, חסידות לא פועלת עליך, אל תתלונן אחר כך. אין לך מה להתלונן. כשתעמיק את המחשבה, זה יעורר אצלך ויראה, זה ישחק אצלך את הנפש הבעמית, זה יזכך אצלך את המידות, זה יעשה דברים נפלאים. אבל זה מותנה בעבודה מאוד מאוד קשה. מאוד מאוד קשה, שליגע את המוח. דרך אגב, בהקדמה לאמרי בינה, כותב אדמור האמצעי, שליגע את המוח בעניין הייחוד, ייחוד האלוקות, זה מצוות עשה, ומי שפורק מעל עצמו את העול הזה של להתבונן בזה, אז הוא אומר שמה, שכמעט קשה פריקת עול מצווה זו כפריקת עול של מצוות מעשיות. וכמו שאמרו שמי שלא מניח תפילין, הוא נקרא קרקפתא, קרקפתא דלא מנח תפילי, אז למה? כי הוא פורק מעל עצמו את העול של זה. אומר אותו דבר יש קרקפתא ברוחניות, שהוא פורק מעל עצמו את העול של ההתבוננות בהעמקת הדעת באחדות השם, אז הוא אומר וכמעט קשה פריקת עול מצווה זו כפריקת עול של מצוות תפילין. אחר כך בסוף של ההקדמת המלכת, למרות שזה ממש לא הסגנון הרגיל בחב"ד, הוא אומר על כן מצאוני כל הרעות האלה, למה? על כן אלוקיי בקרבי. מה זה אלוקיי בקרבי? שאני מתבונן בגדולת השם, באחדות השם, בידיעת אלוקות, ואז זה מבריח את כל הקליפות ומתקן ומנקה ועושה את כל העניינים. השמחה, אז שם הוא מדבר על ידיעת אלוקות, איך ידיעת אלוקות מכניסה אלוקות בתוך הנפש שלך. השמחה שאתה מדבר זה המדד לזה שיש לי גילוי אלוקות בנפש. אבל איך מכניסים אלוקות בנפש? איך האדם מקיים מה שכתוב שהוא מגביר, כתוב בתנא כמה פעמים, מגביר כוח הנפש האלוקית. איך מגבירים? אין לך כפתור כזה של ווליום. איך מגבירים את כוח הנפש האלוקית? על ידי התבוננות בידיעת אלוקות. ככל שאתה מעמיק ומתבונן ומתייגע, שלא כמו שכתוב בזוהר שהרהור לא אביד מידי, הדעת הוא שיעמיק מחשבתו בדבר זה. וזה שניצבינו בזה במצוות עשה לדעת רבנו יונה בשער תשובה, שערי תשובה מפסוק וידעת היום, לרמב״ם נכלל זה גם כן במצווה זו, כמו שכתב החינוך לידע ולהאמין, וישימו לנגד עיניו, וניצבינו גם כן בפסוק ישמר לך פן תשכח את השם, שלא ישיח דעתו מזה. ולכן נופל על זה לשון שכחה, כי הדבר נראה בעלי לעין הרואה. אז מה, איך אפשר לשכוח משהו שאתה רואה כל הזמן? שכחה זה בראש. שהציווי הוא שלא ישיח דעתו מזה לעשות עצמו שכוח או שוכח, חס שלום. והרמב"ן מנה זה במצווה, במניין המצוות בלא תעשה, כמו שכתב בהשגותיו ללא תעשה, סימן א'. אמר שלא לשכוח אמונת האלוקות והוא זה. ולהרמב"ם שלא מנה זה בכלל הלאווים, ותרצה מגילה ססטר, זה פירוש על הספר המצוות של הרמב״ם, לפי שהוא מהציוויים הכוללים. אז הנה לנו דוגמה למצוות שהרמב״ם לא כולל במניין המצוות. ציוויים כוללים הוא לא כולל. אבל האמונה היא כן, הוא כן כולל. כי יש מצווה להאמין, זה לא ציווי כולל. האמונה שמדבר עליה בהג שהוא מקשה, אני מסכם קצת, זה נקרא באמת ציווי כולל, ולכן אומר הבאג, אל תמנה את זה כמצוות, זה היסוד של הכל. אבל לפי הרמב״ם זה משהו אחר. זה רק להשביח את אותה אמונה טבעית שיש לנו על ידי התבוננות בגדולת הבורא. על זה שייך להגיד ציווי. יש לי רעיון במדע, בדברת של האמונה. אני חושב. כן.
יחי אדוננו מורנו ואבינו מלך המשיח לנו בואי יחי אדוננו מורנו ואבינו מלך המשיח